שלום לכולם. אנחנו מגיעים לשלב השני של הכנס שלנו, ואני לא מתכוון אני מתכוון לשלב השני הערני והחשוב, לא לשלב שטונדס, זה בדרך כלל השלב של השעה ביממה. אבל יש לנו היום שלוש הרצאות מעניינות, ובעקבותיהן פאנל שמבטיח להיות חי ומעניין. והשאלה שאנחנו שואלים במושב הזה היא השאלה, למי שייך המרחב הציבורי? התחושה בתנועה הסביבתית היא שהמרחב הציבורי שלנו נמצא תחת התקפה. מי שרוצה להיכנס, מי שרוצה להיכנס מוזמן, ומי שנשאר בחוץ, יכול לצאת החוץ. התחושה בתנועה הסביבתית היא שהמרחב הציבורי נמצא תחת התקפה ותחת איום. ואולי ההתקפה הזו על המרחב הציבורי משקפת בכלל התקפה על הציבורי בחברה הישראלית. אולי מה שקורה במרחב הציבורי הוא בסופו של דבר איזשהו שיקוף של תהליכים חברתיים שמתרחשים לא רק במרחב. בהרצאה שהייתה במושב הקודם הזכיר פרופסור שנייל שאחד המאפיינים של המציאות העכשווית שלנו היא שישנו ניתוק בין המרחק הפיזי לבין המרחק החברתי. יכול להיות מרחק חברתי מאוד גדול במצב של קרבה פיזית. וזה אולי מצב שהוא מאוד אופייני, אולי טבעי, בעולם שנעשה יותר קטן ויותר צפוף, לא רק לסחורות אלא גם לצרות. ובוודאי שהצפיפות הזו נכונה לגבי ישראל ולגבי החברה הישראלית, והיא מולידה את אחת התופעות שאנחנו נעסוק בהן במסגרת המושב הזה, וזו התופעה של פירוק המרחב הציבורי באמצעות מערכת של גדרות וחומות מסוגים שונים בתוך ישראל עצמה, שמפרידות בין שכונות שונות, בין קבוצות אוכלוסייה שונות. ובעצם גם בהיבט הזה משקפות איזשהו תהליך שאולי לא רק מתרחש במרחב, אלא הוא מבטא מה שקורה בחברה הישראלית בכללותה, שהחברה הולכת ומתפרקת לקסטות חברתיות נבדלות זו מזו. ומה שקורה במרחב זה שגם במרחב בין הקסטות והקבוצות החברתיות האלה קמות חומות וקמות גדרות. והאנשים ששותפים בדיון היום הם אנשים שבחלקם עושים ועשו עבודה מאוד חשובה בתחומים האלה. עורך הדין עמית ברכה מאדם טבע ודין הוא אחד המובילים של גם החשיבה והמחקר וגם הפעולה, אם זו פעולה משפטית ופעולה אחרת, מול התופעה הזאת של פירוק המרחב הציבורי וחלוקתו באמצעות מערכת של גדרות. שולי ארטמן מעמותת במקום גם היא עשתה עבודה מחקרית מעניינת בתחום הזה, והיא תציג אותה בהמשך. שניהם אגב היו שותפים ומובילים בפרויקט של התמודדות עם התופעה החברתית סביבתית החדשה והמדיגה הזו, שהתקיים במסגרת ועדת המעקב לצדק סביבתי, שזו קואליציה של ארגונים סביבתיים וחברתיים ששמה לה למטרה להתמודד עם העמקת חוסר הצדק הסביבתי בחברה הישראלית. הפירוק של המרחב הציבורי הוא מהלך רב-ממדי. חלק מרכזי שלו הוא כמובן האינטרסים הכלכליים שמוליכים את אותם תהליכים של ביזה בעצם של הציבורי ושל המרחב הציבורי בחברה הישראלית. אבל חלק אחר שהוא לא פחות חשוב הוא מה שקורה במערכת השלטונית,
הקשרים של הון שלטון כשהם באים לידי ביטוי בקרקע, שזה היה הנושא המרכזי של הכנס הקודם של בית הספר ללימודי סביבה יחד עם נציבות הדורות הבאים שהתקיים ביום חמישי האחרון באוניברסיטה. ואחת החוליות המרכזיות בתוך המערכת השלטונית הזו, של ניתוח שלה חיוני בכדי להבין את מה שקורה במרחב הציבורי הישראלי, זו כמובן המערכת שקרויה מנהל מקרקעי ישראל. נמצאת איתנו פרופסור דפנה ברק ארז מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, שהמחקר שלה והביקורת שלה מסביב למנהל מקרקעי ישראל ומסביב לשאלות המבנה והמדיניות שלו, בעצם אפשר לומר אבן היסוד בהתייחסות שלנו למוסד הזה. אלה יהיו שלושת הפותחים שלנו. השאלה שהפאנל הזה מציב בפני עצמו היא שאלה מרכזית במובן הזה שהמתקפה על המרחב הציבורי היא קלה יותר כאשר נחלת הכלל נתפסת כנחלה של אף אחד. כאשר מה ששייך לכלל הוא כאילו בעצם לא שייך לאף אחד מאיתנו. ואיך אנחנו מחזירים לציבור את התחושה שהמרחב הציבורי שייך לכל אחד ואחד מאיתנו, ולא רק שייך לאיזושהי מדינה מופשטת או לאיזשהו ציבור מופשט שאיננו אף אחד מאיתנו, היא אחת השאלות הרציניות והקשות שאנחנו צריכים להציב בפנינו. מסגרת העבודה שלנו תהיה כזו, אנחנו נפתח בשלוש ההרצאות, כאשר מסגרת לכל הרצאה תהיה כרבע שעה. לאחר מכן נאפשר תגובה לחברי הפאנל שאני אציג אותם בהמשך. ובהמשך אנחנו נאפשר גם שאלות מהקהל. אז אני מבקש מעורך הדין עמית ברכה לפתוח. צהריים טובים. אני מנצל מראש שנסיבות אישיות יאלצו אותי לעזוב עד בתום הדברים. איתכם הסליחה. כמעט בעצם כהמשך ישיר לדבריו של דוב, אולי לסוף דבריו, אנחנו שואלים באמת למי שייכים השטחים הציבוריים הפתוחים במרחב הציבורי שבו אנחנו חיים. לכאורה, עבור הציבור הרחב מדובר בשאלה רטורית, שהרי המרחב הציבורי ציבורי הוא, כלומר שייך לציבור, שייך לנו, לכולנו, מהווה חלק משגרת חיינו, בבחינת רכוש ציבורי, לעתים משאב טבעי, שלכל אחד ואחת מאיתנו יש בו חלק. יחד עם זאת, הלכה למעשה, הוא עם בשנים האחרונות הכלל אותו טבע בית המשפט העליון, לפיו קמה לכולנו הזכות הטבעית והיסודית לשהות, להלך וליהנות מפעילויות של פנאי ונופש במקרקעין שיועדו לציבור, לאורכה ולרוחבה של הארץ, מבלי שתחול עלינו מגבלה כלשהי. אין זה סוד שהשטחים הפתוחים במרחב הציבורי מאוימים דרך קבע על ידי פיתוח נדל"ני מתעצם וגובר, בדרך כלל בתמיכה מסיבית של הון ושלטון. אלא שאם לא די בכך, השטחים הפתוחים שבהגדרה יועדו לפעילויות של פנאי ונופש, מרגוע והנאה מריאות ירוקות, הופכים לפחות ופחות נגישים בפנינו. בדבריי אבקש להתמקד באחת המגבלות הבעייתיות ביותר שמציבות בפנינו כיום רשויות שונות בדרך אל השטח הפתוח. היא מגבלת זכות הגישה. כיום, יותר מתמיד, אנו נתקלים בדרכנו לשטח הפתוח, במחסומים של גדר ועמדה לגביית תשלום, כך בחופי רחצה, בשמורות טבע, בגנים הלאומיים, וגם לאחרונה בפארקים עירוניים, בתוך הערים. למגבלה הפיזית הזו, השלכות ציבוריות, חברתיות ומוסריות כבדות משקל. מבחינת הציבור הרחב, הפרדוקס הוא ברור. מצד אחד, אנו בעלי תודעה ציבורית דמוקרטית, ובתוך כך מודעים לזכותנו האלמנטרית לגישה חופשית אל השייך לנו, קרי אל השטחים הציבוריים הפתוחים, ללא כל מגבלה שיש בה כדי לפגוע בזכויות חוקתיות שלנו. חלקנו גם מכירים את פסיקת בית המשפט העליון אודות חירותו של היחיד בגאונה ובהדרה לשוטט לאורכה ולרוחבה של הארץ, בלא שתחול עליו מגבלה כלשהי ברשות הרבים. מצד שני, אנו משלימים עם רוע הגזרה של תשלום דמי כניסה אל השטחים הפתוחים המיועדים לתועלת הציבור. במילים אחרות, עבור חלקים נרחבים מהציבור הרחב, ובעיקר עבור קבוצות אוכלוסייה מעוטות יכולת, המושג שטח פתוח ייוותר לעד כהגדרה תכנונית מנוכרת מכל תוכן מעשי. עבורם, הלכה למעשה, לא ייפתחו שמורות הטבע, הגנים הלאומיים, חופי הרחצה וחלק מהפארקים העירוניים.
אנו באדם טבע ודין עמלים במהלך השנים האחרונות כדי להבהיר לרשויות הרלוונטיות, ביניהן רשויות מקומיות ומועצות אזוריות, רשות הטבע והגנים הלאומיים ומשרדי הממשלה, כי אין די בתכנון פיזי של השטחים הציבוריים הפתוחים לתועלת הציבור הרחב. בתוך כך, אנו דבקים בתפיסת עולם תכנונית, לפי על חברה מתוקנת לקיים באופן מדוקדק יחסי גומלין קוהרנטיים בין התכנון הפיזי של שטח פתוח לבין יעודו להנאתו הבסיסית של כל אדם באשר הוא אדם. הזכות ליהנות בפועל משטחים ציבוריים פתוחים היא זכות אדם חברתית, ועליה להתממש הלכה למעשה. הנגישות אל השימושים הבסיסיים המתקיימים בשטחים הציבוריים הפתוחים, הנאה ממדשאות, רחצה בחופי הים, טיול בפארק עירוני וכיוצא באלה, נגזרת מזכותנו החוקתית לכבוד, לחופש התנועה, לקניין ציבורי, לשוויון, ואף לטעמנו לסביבה נאותה. במה דברים אמורים? אדם שידו אינה משגת לשלם דמי כניסה אל אחד מחופי הרחצה הסגורים במדינת ישראל, לדוגמה נניח בתחום המועצה האזורית חוף הכרמל, הוא אדם שכבודו נפגע. אדם שעובר בעיר רעננה עם ילדיו והם מבקשים להיכנס אל הפארק העירוני כדי לשחק, והוא נאלץ לסרב להם שכן כרגע הוא מובטל, הוא אדם שכבודו נפגע. משפחה מתגוררת בעיר טייבה ליד רעננה, אשר נהגה לבקר באופן רגיל ושגרתי בפארק, וכעת היא מנועה מלעשות כן, שכן הדוחק הכלכלי אינו מאפשר לה לשלם עבור שימושי פארק עירוניים ובסיסיים, היא משפחה שכבודה נפגע. תכנון מתוך תפיסה סביבתית חברתית הינו הליך מורכב שבסופו מתן מענה הולם לצרכיו של האדם המתנהל בסביבתו. כיוון שהמרחב הציבורי מורכב מהבנוי והפתוח גם יחד לתועלת הציבור, אנו מחויבים להקפיד על שמירת זכויות האדם בסביבתו. אם לא נקפיד על כך שתתאפשר לכל אדם זכות גישה חופשית אל המרחב הציבורי הפתוח, כבישים, מדרכות, פארקים עירוניים, גינות ציבוריות, כיכרות, שמורות טבע, חופי רחצה ועוד, נוותר עם תכנון פיזי בלבד, מנוכר לקבוצות אוכלוסייה רבות ובעיקר לקבוצות אוכלוסייה מוחלשות. בתחום זה של הגישה החופשית אל השטח הפתוח, מתנהל עיקר מאבקה המשפטי של אדם טבע ודין אל מול מועצות אזוריות, עיריות ומשרדי ממשלה רלוונטיים. המאבק המשפטי יוצא כמובן מההנחה שאין יחיד או בעל שררה רשאים ליטול מרכוש הציבור וליחדו ליחיד או לחלק מן הציבור, אלא על פי חוק החוקה, כפי שניסח בבהירות כבוד השופט חשין בפסק הדין המפורסם בעניין כביש בר אילן. הוא גם נסמך על הגדרות תכנוניות ברורות המלמדות אותנו על היותו של השטח הפתוח, פתוח תרתי משמע, גם מבחינת מיעוט היקף הבנייה בו, וגם מבחינת פתיחותו בפני הציבור הרחב, ללא כל מחסום של גביית דמי כניסה. על כן, פרשנותו הנכונה לטעמנו של המצב המשפטי, לאור רוחו ומטרותיו של חוק התכנון והבנייה, ובהתחשב גם בזכויות לחופש התנועה, לשוויון ולסביבה ראויה, אמורה להיות ברורה וחד משמעית. כאשר ייעוד הקרקע הוא ציבורי, יש לפרש את ייעוד השטח כמאפשר שימוש חופשי לכל, אלא אם ניתן במפורש ללמוד מן התוכנית אחרת. כך למשל, ייעוד של בתי חולים, בתי ספר ובתי מחסה, ברור שהוא מוגבל לאוכלוסיות מסוימות. לכן השימוש בו על ידי כל הציבור מוגבל, למרות שמדובר בייעוד ציבורי מובהק. כך גם גני חיות, פארקי שעשועים אינטנסיביים מסוגים שונים, לונה פארק, פארק מים, מתקני ספורט סגורים למיניהם, וכל אותם מתקנים ציבוריים שונים שדמי כניסה נגבים אליהם בכל מקום בעולם. ושמה שמאפיין אותם הינו היותם אטרקציה מיוחדת שמטבעה אינה מיועדת לשימוש יומיומי של האוכלוסייה. אולם, לכל היהודים השונים שכולם מהווים חלק ממערך השטח הציבורי הפתוח, מפארק ועד שביל ומכיכר ועד מדרחוב, לכולם אמורה להיות הכניסה חופשית. המאבק המשפטי, חשוב ומרכזי ככל שיהיה, מהווה חוליה אחת במסגרתה של משנה סדורה המנחה אותנו בעבודתנו היומיומית. משנה סדורה שעניינה לא רק במאבק לשם כינונו של השטח הפתוח, אלא ובעיקר במאבק על נגישות חופשית אל השטח הפתוח לשימושים בסיסיים של כל אחד ואחת מאיתנו. כשאנו מדברים על צדק סביבתי, אנו מתכוונים לכך שלא ייתכן שתחסם הכניסה ולו מילד אחד במדינת ישראל אל הפארק העירוני לשם משחק באמצעות מחסום דמי כניסה. אנו מתכוונים לכך שלא ייתכן לגבות כסף על משחק כדור בדשא, שלא ייתכן לגבות כסף על טיול בשביליו של פארק עירוני, שלא ייתכן כי רק בשל העובדה שמבחינה גיאוגרפית מצוי הפארק העירוני או חוף הרחצה בתחומה המוניציפלי של עיר זו או אחרת, נאפשר לה להשתלט על השטח הפתוח ולנחסוך חינם אין כסף לטובת תושביה בלבד. אנו מתכוונים לכך שישנן לכל אדם זכויות מינימליות ואלמנטריות במרחב הציבורי הפתוח
שאין סמכות לאף רשות מנהלית להפקיען מידיו. זוהי תפיסת עולם סביבתית, חברתית, אשר אינה מתרשמת, עם כל הכבוד, מבוהקו הירוק של פארק עירוני בעיר המתנכרת לתושבים סביב לה, על ידי כך שהיא גובה מהם דמי כניסה בגין שימושים בסיסיים בפארק שבתחומה. זוהי תפיסת עולם סביבתית חברתית, אשר אינה מתרשמת גם מניקיונו המצוחצח של חוף רחצה בקיסריה, אם מתושבי פורדיס ואור עקיבא הסמוכים נמנעת הכניסה אליו בשל מגבלת דמי כניסה. בעניינו של חוף האקוודוק בקיסריה נדונה בשנה החולפת עתירה שהגישה אדם טבע ודין נגד משרד הפנים, המועצה האזורית, חוף הכרמל והחברה לפיתוח קיסריה. שם עלתה השאלה אם ניתן לגבות תשלום עבור חנייה בחניון צמוד לחוף הרחצה ממי שאינו תושב קיסריה, כאשר הדרך היחידה להגיע אל החוף היא באמצעות כלי תחבורה. גביית תשלום לחניית כלי רכב, כלומר בעצם גביית תשלום לחניית כלי רכב, שהיא למעשה גביית תשלום אל חוף הרחצה עצמו. גם במקרה זה, מעבר לטיעונים בדבר אי החוקיות שבגביית תשלום אל חוף שאין בו כל דבר ייחודי מלבד שימושים בסיסיים של שירותי הצלה ושירותים ציבוריים, הוצגה תפיסת עולם חברתית ועקבית של אדם טבע ודין באשר לפגיעה החמורה בזכויות אדם חוקתיות כתוצאה מסגירת החוף בפני קבוצות אוכלוסייה שידן אינה משגת את דמי התשלום. במאמר מוסגר לציין כי עד אז המדובר היה בחוף הרחצה האחרון שעוד נותר פתוח בתחום המועצה האזורית חוף הכרמל. לגופו של עניין, התקבלה העתירה לאחר שבית המשפט המחוזי בחיפה נתן תוקף של פסק דין להסדר פשרה בין הצדדים, ונקבע כי תישמר זכות כניסה חופשית מתשלום, לרבות כניסה בכלי תחבורה אל חוף הרחצה, בחניון לחנייה חופשית ללא תשלום. אך נדמה כי אין סיפור טוב יותר מסיפור פארק רעננה כדי להבליט תפיסת עולם נגדית של רשות מקומית, וכדי להצביע על ההשלכות התקדימיות, המוסריות והחברתיות שתיתכנה כתוצאה מהפקעת מקרקעי ציבור, מידי הציבור בכללותו, לטובת ציבור מסוים. אנחנו כמובן שמחים שראש עיריית רעננה נמצא איתנו היום כדי להשיב על הדברים. אתה לא נראה שמח פה. לא, להפך. אני מסביר איך אני פוגע בכולם, אני אגיד לך את האמת, אני כל כך נראה. אנחנו נרצה הסברים. באמצע שנת 2000... אנחנו מכירים. חלילה. באמצע שנת 2000 החליטה עיריית רעננה לגדר את שטח הפארק העירוני שבתחומה לשם גביית דמי כניסה ממי שאינו תושב העיר. נכון להיום נגבים דמי הכניסה בימים ובשעות האטרקטיביים ביותר במהלך השנה, קרי שבתות וחגים. מדובר במעשה תקדימי בקנה מידה עולמי. אין עוד מקום בעולם בו לקחה לעצמה רשות מנהלית, סמכות עזר, לסגור פארק עירוני ללא כל הסמכה בדין, ולהפקיע בתוך כך זכויות יסוד חוקתיות מן הציבור הרחב, לא בניו יורק, לא בלונדון, לא בתל אביב, לא בחולון, באף מקום. מדוע אם כן מדובר במעשה המגלם, לעניות דעתנו, תפיסת עולם אנטי-חברתית, אנטי-סביבתית ושמרנית מיסודה? פארק עירוני הינו יציר אדם, ונועד בראש ובראשונה לשימוש בסיסי של כל אדם. משחק בכדור, ישיבה על דשא, טיול בשבילי הפארק, שימוש במתקני משחקים בסיסיים, מעבר מקצה אחד של העיר אל הקצה האחר של הדרך ריאה ירוקה יפה ומטופחת. כל אלה הם שימושים בסיסיים בשטח העירוני הפתוח. הפארק העירוני מהווה חלק בלתי נפרד ממערך השטחים הפתוחים העירוניים. ואילו עיריית רעננה הוציאה את תחום הפארק מכלל השטח העומד לרשות הציבור כולו. מבחינה חברתית, לטעמנו מדובר באי של ניכור אשר הפך לנחלתם הבלעדית של תושבי העיר. חוק התכנון והבנייה, המאפשר הפקעת שטחים לצורכי ציבור, אינו מאפשר הפקעה לטובת ציבור מסוים. אף ועדה מקומית במדינת ישראל המאשרת הפקעה כדין לטובת צורכי ציבור, אינה עושה זאת לטובת ציבור מסוים. החלטה שכזו הייתה נחשבת לא חוקית ולא חוקתית. גם בעניין פארק רעננה לא הופקע השטח לטובת ציבור תושבי רעננה. ואכן, הלכה למעשה, במשך תקופה ארוכה יכול היה כל אדם להיכנס אל שטח הפארק מבלי שידרש לשלם. מנגד, עלתה הטענה כי תושביה של העיר רעננה הם המממנים העיקריים של הקמת הפארק, והם אלה הזכאים ליהנות ממנו חינם אין כסף. על טיעון שכזה יש לתהות לטעמנו ולהשיב במספר שאלות רטוריות, וכי מי מממן את תחזוקה של העיר העתיקה ביפו, את כיכר רבין בתל אביב, את הפארק העירוני ברמת גן, את הפארק העירוני בחולון, את פארק גני יהושע בתל אביב, את העיר העתיקה באקו, אשר עתידה לקבל בקרוב, אגב, מעמד מיוחד של אתר מורשת על ידי הארגון הבינלאומי אונסקו. מי מממן את התנהלותו של תושב רעננה בכל אותם שטחים ציבוריים פתוחים
בערי המדינה השונות שזה אתה הזכרתי. בראש ובראשונה, המיסים המוטלים על תושביה של עיר פלונית, הם המממנים את כל באי הארץ על אותם שטחים ציבוריים פתוחים שבתחומה. הווה אומר, כאשר בזכויות חוקתיות שלנו במרחב הציבורי הפתוח הסכינן, בין כל עיר ועיר, ישוב וישוב, קיימים יחסי גומלין של ערבות הדדית בין רשות לרשות, כך שלפחות על המובן מאליו לא יגבו מאיתנו תשלום. זו הסיבה מדוע תושבי עיר אחת, תושב עיר אחת, יכול ליהנות משהות והליכה ברחובותיה הנקיים של עיר אחרת, מבלי שישלם למסי ארנונה. זו הסיבה מדוע אינו משלם בגין ישיבה על ספסליה של עיר אחרת, על תאורת הרחוב שהיא מספקת לו. מדוע אם כן תיעצר חירות התנועה של אותו אדם, אם במהלך טיול בעיר השכנה ביקש לנוח לרגע על מדשאות שטח פתוח וירוק, ונתקל בגדר עם עמדת תשלום המבשרים לו כי הגיע אל הפארק העירוני. זו הסיבה מדוע תושב בת ים שאין לו פארק עירוני בעירו, מבלה בעיר השכנה חולון, מבלי שידרש לשלם. ולהפך, תושב חולון מבלה ללא תשלום בחופי הרחצה הפתוחים שבעיר בת ים. יחד עם זאת, חופי הרחצה בבת ים אינם קניינם של תושבי בת ים בלבד, ואילו פארק פרס היפה בעיר חולון אינו קניינם של תושבי חולון בלבד. זוהי ערבות הדדית בין רשויות המקפידות בינן לבין עצמן על קיומו של רצף פתוח ונגיש לכל אדם של שטחים פתוחים, עירוניים ובין עירוניים. הערבות ההדדית הזאת מונעת גלישה של מדרון חלקלק אל עבר סגירת השטחים הציבוריים הפתוחים במדינת ישראל. הכשר לסגירת פארק עירוני אחד יגרום לסגירתו של פארק אחר בעיר אחרת, לסגירתם של כיכרות, מדרחובים וחופי רחצה. כמובן, כולם יוכלו להיפתח בפני הציבור הרחב רק לאחר תשלום. לתופעה המסוכנת הזו של קבוצות לטעמנו אוכלוסייה הומוגניות, בני עיר אחת המנחסות לעצמן את המרחב הציבורי הפתוח, קוראים בדרום אפריקה לדוגמה בשם Gated Communities, קהילות מסוגרות. אנו לעומת זאת קוראים לתכנון חברתי הטרוגני. פארק עירוני או חוף רחצה מהווה גם מקום מפגש חברתי של קהילות שונות מהחברה על שלל גווניה והרכב האנושי שלה. ולמרות הכל, בעניין פארק רעננה החליט בית המשפט העליון לדחות את עתירתה של אדם טבע ודין, בקביעתו כי קמה על הרשות המקומית סמכות העזר לסגור פארקים עירוניים. גם ללא הסמכה חוקית מפורשת. אנו כמובן מקבלים בענווה את החלטת בית המשפט, אך לא מסכימים איתה. יתר על כן, למרות שאנו סבורים כי מבחינה משפטית פסק הדין מוטעה, אנו בדעה, אתה בטח תשלים את דבריי, זה מיד. אתה תקבל זכות תגובה. אתה כבר מכיר? תגובה מכיר, כן. אם היית פה בבוקר היית יכול לשמוע דעות אחרות, אני מיד אתייחס לזה. נכון? אנו סבורים עם זאת כי מבחינה משפטית פסק הדין מוטעה. אנו בדעה כי לא רק הכרעה משפטית פורמלית נדרשת במקרה זה, כי היא הכרעה משפטית ערכית בין תפיסות עולם שונות. כבוד השופטת דורנר, אשר ישבה בראש הרכב השופטים שדן בתיק רעננה למעלה מארבע שנים, אך פרשה מכס השיפוט, הייתה כאן הבוקר כמובן, וכל מי שרצה יכול היה לשמוע את דבריה המעניינים והחשובים, פרשה מכס השיפוט טרם כתיבת פסק הדין, אך הביעה את דעתה הברורה, גם היום כמובן וגם בכנס דרות, ולפי הפסק הדין בעייתי. ואין לאפשר לרשויות מקומיות לגבות דמי כניסה אל השטחים הציבוריים הפתוחים שבתחומן, ללא הסמכה חוקית לכך. כבוד השופטת דורנר בכנס דרות הוסיפה כי רשויות מקומיות אינן איים בודדים, ועל כן גם המקור הכספי לתחזוק פארקים עירוניים אינו מגיע אך ורק מכספי משלם המיסים העירוני. אך טבעי הדבר שבסוגיה כל כך ערכית מתחום ההגנה על הסביבה לא תחתך דעתם של כבוד שופטי בית המשפט העליון כמקשה אחת. זו הסיבה מדוע סברנו כי בשל התקדים המסוכן שבמקרה וההשלכות הערכיות והסביבתיות שעלולות להיות לו על שגרת יומנו במרחב הציבורי בו אנו חיים, מדובר במקרה המצדיק קיומו של דיון נוסף בהרכב רחב יותר של שופטי בית המשפט העליון. ההחלטה כאמור בבקשתנו לדיון נוסף טרם ניתנה. זה המקום לחזור ולהזכיר את הצעת חוק יסוד זכויות חברתיות ובמסגרתה הזכות לסביבה נאותה. יחד עם חברי הכנסת יולי תמיר, אתי לבני ואחרים, אנו באדם טבע ודין פועלים באופן נמרץ בוועדת חוקה, חוק ומשפט כדי לזרז את הליכי החקיקה
ואישורו של חוק היסוד. חוק יסוד המכיר בזכות לסביבה נאותה כזכות יסוד חוקתית. כך לדוגמה, אילו הייתה הזכות לסביבה נאותה מעוגנת כזכות יסוד חוקתית, עתירת בגץ נגד עירייה שהחליטה לסגור את הפארק העירוני שבתחומה, בפני מי שאינו תושב העיר, הייתה מתבססת בצורה ישירה על זכותו של כל אדם להנאה בסיסית מסביבת הפארק העירוני, מבלי שתותר כל סלקציה על בסיס כלכלי בין אדם לאדם. עתירת בגץ כזו, שהייתה נתמכת לא רק על עקרונות חופש התנועה, השוויון ודיני התכנון והבנייה, הייתה מקבלת משנה תוקף, ואולי אף תוקף מכריע, אילו עיקר משענתה הייתה הזכות לסביבה נאותה כזכות יסוד חוקתית. בשנה החולפת החליטה ראש עיריית הרצליה לפתוח בפני הציבור הרחב את כל חופי הרחצה בהרצליה ללא תשלום. לטעמנו זו החלטה נבונה ונכונה, המכירה בזכותו של כל אדם, יהיה מצבו הכלכלי אשר יהיה, ליהנות מהזכות היסודית לסביבה נאותה. אנו מברכים על ההחלטה ומקווים כי רשויות נוספות יטמיעו אותה גם בקרבן. לסיכום הדברים, אבקש להדגיש כי כמובן חברה שסועה מבחינה חברתית וסוציו-אקונומית, כמו החברה הישראלית, בפתחה של שנת 2005, אינה יכולה להרשות לעצמה לייחד את המרחב הציבורי רק לטובת מי שידו משגת לשלם. במדינת ישראל, שבה על כל צעד ושעל קיימת הבחנה סוציו-אקונומית וחברתית בין בני אדם באשר לנגישות לצרכים, אפשרויות והזדמנויות שונות, אל לנו לנכס את המרחב העירוני והבין עירוני הפתוח אך ורק לטובת מי ששפר גורלו לגור בקיסריה או ברעננה. אנו באדם טבע ודין נמשיך כמובן להיאבק נגד תפיסות עולם נאו-ליברליות לטעמנו מתבדלות ולעיתים מתנכרות לסביבה. מנגד, נמשיך לקדם תפיסות עולם ליברליות וחברתיות המכירות בזכות של כל אדם ואדם לצדק סביבתי בסביבה הנאותה בה הוא חי. תודה. להעמיד, ואנחנו ממשיכים לפן השני של פירוק המרחב הציבורי. שולי הרטמן מעמותת במקום תרצה על חומות בין יישובים ומשמעותם החברתית סביבתית. במקום. תכף אני אגיד מי זה. רגע, בסדר. צהריים טובים. כמה הערות לפני שאני ניגשת לעניין. א', אני רוצה להתנצל בתקציר שאם טרחתם להסתכל בחוברת שחילקו, נפלה טעות, והתקציר הוא רק העמוד הראשון למעט הפסקה האחרונה. בגלל האופי הווירטואלי של התקשורת, פרופסור שנל, אני קרא מה שקרה וקיבלתם גם חלק מאיזה מאמר שהוא אמנם קשור, אבל זה הכל. אז זה התנצלות ראשונה. דבר שני, אני באמת רוצה להתחבר לדברים של פרופסור שנל על החשיבות של ארגוני חברה אזרחית כמו אדם טבע ודין וכמו עמותת במקום שמתכננים למען זכויות תכנון שאני מייצגת אותה כאן, שבאמת פועלים במידה רבה למען הערכים שעליהם מדברת ארזה צ'רצ'מן. ואני יכולה להגיד, לפחות כשמסתכלת על העבודה של במקום, שהיא עמותה של אנשי מקצוע מתחום התכנון, אדריכלים, מתכננים, גם אנתרופולוגים וסוציולוגים. אני רואה שמומו כבר לא פה, שדיבר על החוסר של העניין הזה, שפועלים באמת, אפשר לומר, אני מנסה ככה להתחבר לשיח של היום הזה, למען תכנון חברתי במושגים של ארזה צ'רצ'מן, אבל כמו שאנחנו מסתכלים על זה, למען חיזוק הקשר בעצם בין מוסדות התכנון לזכויות תכנון, שזה זכויות אדם בתכנון, וזה מתחבר לכל השאלה שמנסה, אני חושבת, מנסה הכנס הנוכחי להעלות את הזכויות החברתיות, זכויות אדם בתכנון. נראה לי שההרצאה באמת שאני מביאה אותה תקשר בין ההרצאות השונות,
דרך, גם דרך השיח של הערכים וגם דרך הבעיה של הניכור, ההסתגרות והאובדן הסולידריות החברתית, שזה היה אחד המושגים שהיו חסרים לי אולי בהרצאה הקודמת, לא של, של הסשן הקודם. אם אתם רוצים להגיב על ההרצאה שלי, אני חושבת שתצטרכו או להסתובב או זה, אבל יש גם בעיה אובייקטיבית שאני לא יודעת עד כמה ראשי העיריות של הרצליה ורעננה ימצאו את זה לרלוונטי, אבל אם תחזיקו מעמד עד סוף ההרצאה שלי, אז אני חושבת שאם ככה ימשיכו להתגלגל העניינים, הם יגיעו גם אליכם. אוקיי, ההפרדה כמדיניות, חומות בישראל. הטיעון שאני רוצה להביא כאן, ושאני מנסה באמת לחבר אותו למושגים של המושב הזה ושל היום הזה, הוא שחומות בעצם מקבעות הפרדה. אני אגיד כמה מילים על הפרדה. הפרדה זה לא מילה גסה, אנחנו מתכננים ואנחנו יודעים שארגון המרחב, חלק מארגון המרחב נעשה על ידי הפרדה. ברגע שאנחנו תוחמים בראש, בפיזי, אנחנו עוסקים בהפרדה, בהבדלה, בהבחנה בין אלמנטים שונים במרחב. אפשר לעשות את ההפרדה הזאת בכל מיני צורות במרחב, אפשר לעשות אותה על ידי פארקים, ש... בתקווה שגם ניתן להיכנס אליהם, לעבור בהם, להיפגש בתוכם. אפשר לעשות אותה על ידי כבישים, ואפשר לעשות אותה גם על ידי חומות, שזאת ההפרדה המקובעת, הבוטה, ושבאמת לא משאירה מקום לדיאלוג, למגע, להיכרות, למסע ומתן. אני בכוונה מביאה מושגים מתחום אחר, כי אני חושבת שה... הפרדה הפכה בשנים האחרונות למושג מוביל בכלל בחברה ובמציאות המרחבית שלה, ושהיא באה במקום מושגים כמו דיאלוג, מסע ומתן, שיתוף פעולה. ובמה שאני רוצה להביא, כאשר היא גם המדיניות, או כאשר היא גם במקום המדיניות, באה ההפרדה או החומה, אז היא בעצם, אז היא בעצם לא משאירה מקום לעשייה ולמדיניות, היא באה בעצם במקומה. מה עושות החומות? החומות בעצם מביאות לפירוק המרחב הציבורי. המרחב הציבורי במובן הזה של, באמת לא במובן שאתה דיברת עליו שהשכונה נהיית כמה חברים שלי, אבל במובן שהמרחב הוא ציבורי, ברגע שאנחנו שמים חומות בין שתי שכונות או סביב מתחם אנדרומדה כזה או במתחמים אחרים, שכונת ארסוף שסוגרת את עצמה, בגז שמעתי שרוצים לבנות שכונה מסוגרת בין ג'יסר א-זרקא וקיסריה, אנחנו עוד מעט נראה את כל הדוגמאות האלה. החומה בעצם אומרת שכל מה ששם אין לי קשר אליו, זאת אומרת החומה בעצם מפרקת את המרחב הציבורי. והחומות, זה הטיעון בכל אופן שאני מנסה לקדם פה, החומות למעשה באות במקום תכנון חברתי, כי בעצם החומה היא באה כתגובה לבעיה חברתית, לקונפליקט, למצב שגורם לאיזשהו בעיה בין שתי קהילות, שתי קבוצות. ואז ברגע שאני שמה את החומה כביכול כפתרון, כביכול כמדיניות, הרי שאין גם מקום לתכנון חברתי, אני לא רואה את מה שנמצא מעבר לחומה, זה לא מעניין אותי בכלל. והתוצאה הסופית, זאת אומרת שהיא מסמנת, החומה מסמנת את קץ הסולידריות החברתית. ועכשיו זה עשיתי, אמרתי את הכל בכמה משפטים, כי אם לא יהיה זמן אז אמרתי. התופעה שאנחנו מדברים עליה היא שבין יישובים סמוכים, בין שכונות, בתוך ערים ואפילו בין רובעים, מתרוממות חומות שסוגרות אוכלוסייה אחת מפני השנייה, מרימות חיץ פיזי ביניהן, כמו
מצהירות, אין לנו עניין משותף, אין לנו גורל משותף, אין בינינו ולא כלום. אם כן, זאת התופעה שאני מדברת עליה. כמו שאמרתי קודם, המושגים החדשים שבאים יחד איתה זה מושגים של חומות, גדרות, מחסומים, התנתקות, היפרדות. זאת המסגרת, התחילה בחומה הגדולה, אבל היא, רואים אותה יותר ויותר בתוך ישראל. כן, רק אני עוד רוצה להגיד שהפרדה סמויה, מה שנקרא, הפרדה סמויה הייתה, זה לא תופעה חדשה בישראל, הפרדה סמויה הייתה סגרגציה בין שכונות, סגרגציה במגורים, סגרגציה בבילוי פנאי, הייתה כל השנים בישראל, על אף האתוס של קוריתוך וכן הלאה, אנחנו יודעים מה קרה בין מזרחיים לאשכנזים, מה היה, ואולי עוד ישנו, יש, אנחנו שמענו פה לפני כמה שבועיים בדיוק, וכמובן בין יהודים לערבים, בין קבוצות שונות, הסגרגציה, אבל הסגרגציה הזאת הסמויה לא הייתה בעזרת חומות, ושמקבעות בעצם את ההפרדה. כי כאשר ההפרדה היא סמויה, אמנם היא חזקה, וירטואלית היא לא פחות חזקה מאחרת, אבל היא בכל זאת ניתנת למעבר, בין אם על ידי פרטים ובין אם על ידי קבוצות, ובעיקר אין את ההתעלמות ואת ההתרסה וההתנקרות שמביאה את החומה הבנויה וההפרדה הגלויה, קונקרטית ובוטה, בין מעמדות חברתיים, קבוצות אתניות וקהילות שנבדלות אלה מאלה בכוחן הכלכלי. מה המאפיינים של התופעה הזאת? היוזמה היא של הקהילות חזקות בחברה, היא נכפית, וזה מאוד חשוב בקשר לעניין של זכויות תכנון, שאנחנו מדברים על זכויות, אם שתי קהילות, אם שתי קבוצות רוצות להציב ביניהן חומה, ואם זה תוך הסכמה, זה נושא אחר. זה לא זה עניין שאסור לעשות אותו אף פעם. הנקודה המרכזית שיש פה כפייה על קהילות שכנות חלשות המתנגדות לה בעצם. הרציונל ליוזמה הוא תמיד הגנה עצמית, ביטחון והגנת הקניין. תמיד יש שאלות אמיתיות של בעיה של ביטחון, של גנבות, של סמים, כי באמת אנחנו מדברים בדרך כלל, ברוב המקרים האלה, על פערים סוציו-אקונומיים קיצוניים, חריפים במיוחד. וזה אלמנט שפחות דובר עליו לאורך היום הזה, ואני חושבת שחשוב שהוא ייכנס לתוך המבט הכללי ולתוך הניתוח של מה שקורה בחברה, וזה מה שקורה ברמה הכלכלית, מה קורה בחברה שלנו, מה קורה מבחינת הפערים בין הקבוצות השונות, עד כמה הם הקצינו, ולמה זה מוביל, שאחת התוצאות שלו באמת אלה החומות, החומות מסביבי והחומות ביני לבינם. כאמור, החומות מוצגות כמענה יחיד אפשרי למצב של קונפליקט או לבעיה חברתית. זאת אומרת, למעשה הן באות במקום הפתרון של הבעיה. יש בעיה, אז יש דרכים לנסות לפתור אותה. ואם אנחנו שכנים, ואם אנחנו חיים באותו מרחב, אז יש משטרה, יש רשות מקומית, יש כל מיני דרכים. יש לנו אינטרסים משותפים מעבר לאינטרסים הנבדלים בינינו, כל עוד שאנחנו תופסים את עצמנו כבני אותה קהילה, אותה חברה, או אותו מקום. אבל ברגע שאני אומרת, יש לי קושי איתם, וזה לא בין אדם לאדם, זה בין קהילה לקהילה, זה בין שכונה לשכונה, זה בין יישוב לשכונה, ואז הפתרון שלי הוא להרים חומה ולהגיד, זהו, אני לא רואה, אני לא יודע, זה לא עסק שלי, והבעיות, גם החברתיות וגם הסביבתיות, נשארות בצד השני, שהוא הצד החלש. מוסדות המדינה תומכים ולפעמים, לעתים אף מממנים את בניית החומות. אני אציג עכשיו שלוש דוגמאות קונקרטיות לחומות קיימות.
פה אנחנו רואים את שכונת פרדס שניר, פרדס שניר בלוד, ו הם קוראים לזה, יש פה מישהו מהמקום? אני קראתי לזה פרדס ניר, והם קוראים לזה פרדס שניר. אז זה האנשים של המקום, תקנו אותי. מה שאנחנו רואים פה, זאת שכונת פרדס שניר, זה עוד לפני בניית החומה. אנחנו רואים פה שכונה לא מתוכננת. אני לא אכביר, כי אני לא יודעת מה מצב, אז מצב הזמן שלי בהיסטוריה של השכונה. בכל אופן, אנשים הובאו למקום הזה ממקומות אחרים. זה לא שהם בחרו לגור כאן. האזור הוא כמובן לא מתוכנן. אנחנו מכירים את הבעיות האלה, שאי-תכנון הוא כלי ליצירת המושג הזה של בנייה בלתי חוקית. בכל אופן, לאחרונה, לפני כבר שנתיים, הוחלט לעשות תכנון לשכונה, להכין תוכנית מתאר ולהכניס אותם לתחום הלגיטימי. אלא שכאן, על ידם, השטח פה אנחנו רואים, זה שטחים חקלאיים, שטחים החקלאיים של מושב ניר צבי, שעם ההתפתחות, כמובן, העיר לוד ומושב ניר צבי הגיעו, התקרבו אלה לאלה, אלה השטחים החקלאיים שלהם. בהמשך יש גם בתים שקצת קרובים, אבל רוב האדמה פה היא פתוחה. הם, וכאן הולכת לעבור הדרך בין השכונה לבין פרדס שניר. רק אני רוצה עוד להגיד שכאן השכונה היפה והמתוכננת זה שכונת גני אביב בלוד, שזו שכונה יהודית. ואנשי ניר צבי התנגדו לתוכנית המתאר כאשר היא הופקדה, ואמרו שהם יסכימו רק בתנאי שתוקם חומה. והחומה שהתחילו להקים אותה נראית ככה, באורך המיועד שלה הוא 1.5 קילומטר, והגובה שלה 3-4 מטרים. ומה שאמר אחד התושבים, שאם מקימים, אחד התושבים של פרדס שניר, אם מקימים חומה של 4 מטר גובה צמוד לבית שלי, שהוא 2 מטר גובה בלבד, אני יותר לא רואה את השמש, הבית שלי כאילו נעלם, ואיתו נעלם גם אני. למה חומה? אחד הטיעונים הראשונים של אנשי ניר צבי היה שקיר אקוסטי, כי הולכים להרחיב את הכביש, אז צריך קיר אקוסטי. אנחנו ראינו, זה כביש כזה צר, החומה היא בכלל, זה כבר 4 דקות. טוב, אז אני לא אספר לכם מה שקרה, אני רק אגיד שהעניין היה התגלגל והגיע לאחרונה ממש למועצה הארצית לתכנון ובנייה, הוגש ערעור, אנחנו הגשנו חוות דעת תכנונית והמועצה הארצית לתכנון ובנייה, וזה בהקשר לאחד התפקידים שלנו ואולי גם שלכם, של טבע ודין, לנער את מוסדות התכנון ואת הנציגים שם. דחו את הערעור הזה, ההתייחסות שלהם, יש לי את ההתייחסות שהיא בעיניי מבישה, אני לא אכנס לזה כרגע. נלך לדוגמה נוספת, החומה שמפרידה בין שכונת גני דן לשכונת ג'ווריש ברמלה. רק אני רוצה שנראה כאן איך נראית השכונה, את שכונת גני דן, ואיך נראית שכונת ג'ווריש, ומה האמירה שנאמרת פה. היא נאמרת, אתם כאן ואנחנו פה. אני חייבת להגיד בשתי מילים, לפני חודש היה בעיתון תוכנית הפרדה נוסח לוד, לפנות יהודים לשכונת איכות. מדובר על שכונת רמת אשכול, והיה עניין שלם ממש בהפוך על הפוך, אני לא יודעת מי מכם ראה את זה, דובר ששכונת רמת אשכול יש בה רוב ערבי, מוזנחת והיא לא זה, והכל טוב שם, הביאו לשם עולים, הציע אחד מחברי הליכוד במועצה, בואו ניקח את העולים, נעביר אותם לשכונת איכות. כן? זה הפתרון, נכון? ואז קמו עליו ליברמן וכאלה, מה, אתה עושה טרנספר ליהודים, מה פתאום, בוא נביא גרעין יהודי שם להתנחל וזה. ואז בא אחד התושבים מהשכונה, ערבי שראינו אותו בם, אמר זה, אומר, למה לעשות את כל זה? למה לא לטפל בשכונה? למה לא לנקות אותה? למה לא לארגן אותה? ואז כולנו נוכל לחיות פה. למה לחפש את הפתרונות האלה? זה בעצם מה שעומד מאחורי הדברים. ודוגמה אחרת שתוביל אותנו במהירות לפן אחר של הדברים, סוללת אפר בגובה 8 מטר ובאורך של 1 קילומטר, מפרידה בין ג'יסר א-זרקא לקיסריה.
לא ייתכן, אומר תושב של ג'יסר, שמישהו שיתרגל לראות כל יום נוף ים ומרחב פתוח, ובוקר אחד יראה הר של חול. אני רק רוצה לומר שהדבר הזה נעשה בלי לשאול את אנשי ג'יסר א-זרקא, בלי להתייעץ איתם, בלי לשתף אותם, פשוט העמידו להם את ההר הזה. למה? ועכשיו אנשי, אפשר לדבר על סיבות נדלניות, הם לא שומעים את הרעש, הם לא רואים את הלכלוך, העולם הראשון לא אוהב, סליחה? היתר? לא, שם לא צריך להוציא היתרים לדעתי, בגלל שקיסריה היא שייכת ל... לא חלים עליה הדברים האלה, אני ארחיב אחר כך אם תרצו. כן, לא חלים עליה כל ה... זה, הם עשו את זה, הם בסו את זה מכספם, אבל הם לא צריכים היתרים. אוקיי, אני רוצה לרוץ. המשותף לשלושת הדוגמאות, פערים סוציו-אקונומיים קיצוניים, החומות במקרים האלה מפרידים בין אזרחים יהודים לאזרחים ערביים, השכונות הערביות סובלות מהזנחה תכנונית, מוסדית וסביבתית, ובאמת יש תופעות של גנבות וזה. דובר קודם, הוזכר כבר יותר מפעם, על ה-gated communities. אני רוצה להגיד שהתופעה הזאת לא נעצרת ולא תיעצר בין יהודים לערבים, היא רואים אותה בצורות קצת שונות בתופעה המתרחבת של gated community, שזה קהילות מגודרות, מסוגרות ומוגנות מפני סביבתם החברתית. אנחנו רואים את המקרים, הוזכר פה גבעת אנדרומדה, אני שמעתי שבגש הולכים לבנות שכונה שתהיה סגורה גם לאנשי קיבוץ גש, כאילו שאית, ואפשר לראות במודעות ופרסומים בעיתונים לגבי יפו על דוגמאות נוספות. התוצאות של התופעה הזאת, קיבוע הקונפליקט והרחקת אפשרות פתרונו, למעשה לא נפטרת שום בעיה, אלא בטווח הקצר לקהילה החזקה שלא רואה, והבעיה כאילו מורחקת ממנה. אבל בטווח הארוך הבעיה רק תתעצם, כי חומה מגדירה את האחר. ברגע שאתה שם את החומה, יש אותי ויש את האחר. אתה לא רואה אותו, הוא עובר דמוניזציה, והדברים יתפוצצו בהמשך. זאת אומרת, זה דרך לא לפתור בעיה, ולא דרך כן לפתור בעיה. פגיעות מהותיות בזכויות תכנון וצדק סביבתי, חסימת התפתחות עתידית, אי שיתוף תושבים בקבלת החלטות, זה כבר הוזכר מכל הכיוונים, ופגיעה באיכות חייהם. חומה מזמינה חומה. אני אומרת שאם תקום החומה, ועושה רושם שהולכת לקום בין, אם כי אנחנו עכשיו הולכים לבית משפט עליון, החומה בין לוד ופרדש ניר, לא יעבור הרבה זמן לפני שגני אביב יבואו ויגידו שגם הם רוצים חומה, כי גם הם יבואו ויגנבו, כי שום דבר לא נפטר הרי. יש פשע, נגיד, או יש גנבות, יש עניים מאוד ויש עשירים מאוד, יש חזקים מאוד ויש חלשים מאוד. אם לא יבוא פתרון מוסדי, ממסדי, איזשהו פתרון לדברים האלה, הדברים יתפוצצו. אם לא כאן, אז משם. וככה יבנה חומה, מזמינה חומה. והתוצאה הסופית, או הכיוון של הדברים, פירוק החברה לקבוצות חזקות מסתגרות וקבוצות חלשות מופרדות, כאשר התוצאה היא גטואיזציה של הקבוצות כולן. אני רציתי להתחיל, אני מסיימת, ולשאול מתי אנחנו זוכרים ויודעים ומאיפה מוכרת לנו התופעה של חומות. לי, אני כבר ותיקה בעולם הזה, אני מכירה את זה מימי הביניים ראשית כל. שם היה נכון בחברה, היו עושים חומות. עכשיו, הזיכרון האחר שלנו זה מהגטאות. אז זה מה ש... אז זה לאן צופים פנינו, זה יכול להיות גטו מסוג אחר, הוא יכול להיות עם כל העזרים, עם כל הבריכות, עם כל הדברים הנהדרים. ראו דוגמת אנדרומדה, השאלה אם אלה פניה של החברה, ואם אנחנו, לפחות בחברה האזרחית, מוכנים לקבל את הכיוון הזה. ויש מה לעשות. תודה. תודה רבה לשולי הרטמן, ואנחנו עוברים לפן אחר של הפרובלמטיקה שאנחנו עוסקים בה. אחד הגורמים השלטוניים, המוסדיים, החשובים והמרכזיים ביותר בתחום הזה שאנחנו מקדישים לו היום את הכנס של סביבה, תכנון וזכויות אדם, הוא מוסד שפורמלית אין לו הרבה סמכות תכנונית, אבל הוא בפועל אחד המוסדות התכנוניים החשובים ביותר, וזה מנהל מקרקעי ישראל.
אני מתכבד להזמין את פרופסור דפנה ברק ארז מהפקולטה למשפטים להרצות על מנהל מקרקעי ישראל ותכנון בר קיימא. צהריים טובים ותודה על ההזמנה. באמת ההרצאה שלי תיקח את הדיון מן המישור המקומי שבו אנחנו התמקדנו בתפקידן של הרשויות המקומיות בתחום של עיצוב המרחב הציבורי למה שקורה ברמה הארצית, וכמובן הדברים משוחחים אחד עם השני. אני לא יכולה להתאפק, ואני בכל זאת אולי אקח חצי דקה מההרצאה שלי, אולי ככה לזרוק הערה או שתיים לגבי הדברים ששמענו קודם, ואז להמשיך הלאה, כי אני פחות אגע בשלטון המקומי במהלך ההרצאה שלי. לגבי ההרצאה של עמית ברכה, רציתי אולי לתמוך בה על ידי הדגשת דבר שאולי כדאי להדגיש אותו מעבר לדברים החשובים שהוא אמר, וזה היעדר הצדק החלוקתי במשאבי הטבע והסביבה בין הרשויות מלכתחילה. הרי אפשר היה לחשוב באמת על מערכת של איזון שבה כל אחד לא משלם בעירו, אבל משלם בעיר אחרת. אבל במשטר שבו החלוקה מלכתחילה של משאבי הסביבה בין הרשויות לא הייתה שוויונית, אז הבעיה שדיברנו עליה מעצימה והולכת. ואולי עוד מתח אחר שעמית נגע בו בדבריו, לגבי הנושא שאנחנו רוצים את המרחב הציבורי גם פתוח וגם לא ממוסחר ובנוי, ואנחנו יודעים שבמידה מסוימת יש מתח בין שתי המגמות הללו, אז אני כבר רואה בעיני רוחי אולי את השאלות החדשות, אלה שלא נתקלנו בהן. היינו, מה יקרה אם הפארק ברעננה ב', כלומר רעננה אחרת רק לצורך הדיון, שבו אולי הפארק יהיה פתוח בפני כולם, אבל הוא יהיה בחסות של חברה של טלפון סלולרי כדי לאפשר את זה. האם אז אנחנו נאמר שזה מרחב ציבורי? ואגב, שלא השתמע מדבריי שאני בעד, נניח, מה שקורה כרגע ברד. אז אני אולי לא טיילתי מספיק, אבל מה שרציתי להגיד, שהשאלה כאן היא בעצם לא רק השאלה העכשווית, אלא כל המודלים החדשים, שבכולם יש את המתח בין תשלום לבין פיתוח. ולגבי ההרצאה ששמענו עכשיו, אני מתפתה להעלות עניין אחר, והוא, כשאנחנו מדברים על gated community, זה דברים שאנחנו כבר מדברים, שהם כבר goes without saying, אנחנו כבר לא חושבים עליהם. כלומר, כל בתי המידות בתל אביב שבהם כדי להיכנס לבית המשותף, אנחנו צריכים לעבור שומר. אז יכול להיות שאנחנו מדברים כאן על תופעה שהיא כבר הרבה יותר מושרשת ויומיומי, הרי זה כאילו בסדר, אדם שומר על ביתו, כל אחד יש לו זכות להגן על קניינו, אבל בעצם זו גם קהילה סגורה, אז אנחנו אולי בעצם אנחנו מדברים על תופעה הרבה יותר נרחבת, ולא רק על החומות היותר פיזיות שאנחנו רואים אותן. אבל כל זה לא ההרצאה שלי, זה רק לא יכולתי שלא להתייחס לדברים שנאמרו ועוררו בי מחשבות. כשאנחנו שואלים למי שייך המרחב הציבורי, וזה הנושא של המושב שלנו, מאוד חשוב לשאול מהי מדיניות התכנון בשטחים של הציבור, כי המדיניות הזאת בסופו של דבר קובעת למי שייך המרחב הציבורי. שייך זה לא רק במובן של בעלות ושליטה, אלא השימושים שאנחנו יכולים לעשות בהם. ובאופן יותר ספציפי, השאלה שמעניין לשאול היא האם מדיניות התכנון פועלת לטובת כל הקבוצות במדינת ישראל באותה מידה. עכשיו, את השאלה הזאת אפשר לשאול באופן מופשט, ואפשר לשאול אותה גם באופן קונקרטי בהתייחס לגוף שלטוני שיש לו, הייתי אומרת, השפעה ממשית על הנושאים האלה, ואני באמת אתמקד בדוגמה של מינהל מקרקעי ישראל. וכמו שדוב אמר, לכאורה השאלה מתמיהה, מה פתאום לדבר על תכנון בהקשר של מינהל מקרקעי ישראל, כאשר כשאנחנו בודקים את חוקי המדינה, אנחנו רואים שמינהל מקרקעי ישראל יש לו לכאורה תפקיד שולי, שלא לומר זניח, בתחום של התכנון. מוסדות התכנון הפורמליים הם אחרים, הוועדה המקומית, הוועדה המחוזית, הוועדה הארצית, מנהל התכנון, לא מנהל מקרקעי ישראל. ולכן למה לבוא אליו בטענות? אלא שאני חושבת שמאוד חשוב לשים על השולחן ולומר שמנהל מקרקעי ישראל הוא לא רק גוף שמנהל קרקעות, מקצה אותן ונותן זכויות בהן, אלא הוא בראש ובראשונה כיום במדינת ישראל גוף תכנוני מן המעלה הראשונה, באופן שהוא בחלק מן המקרים לא פורמלי ובחלק מן המקרים גם כן פורמלי. אני אדגים את הדברים באמצעות כמה דוגמאות, למרות שאפשר להביא דוגמאות
נוספות, ואגב, מי שמתעניין בכך, בעצם הדברים שלי בהרצאה, גם הצדק צריך לאמר, הם מבוססים על מאמר משותף שלי ושל דוקטור אורן פרז מאוניברסיטת בר אילן, והוא שותף לעבודה הזו. ראשית, מינהל מקרקעי ישראל שולט על השימושים בקרקע מכוח הבעלות ותנאי החכירה. אמנם יש לנו את התוכניות שקובעות מה אפשר לעשות בקרקע, אבל מה שבאמת אפשר לעשות בקרקע נקבע בתנאים של חוזה החכירה. המינהל יכול לקבוע מה מותר ומה אסור לעשות בשטח, וגם כשהוא קובע מה מותר ומה אסור, בסופו של דבר המינהל יקבע באיזו מידה הוא יאכוף את הדרישות האלה או לא יאכוף את הדרישות האלה, ויש דברים שאולי אסור לעשות אותם לפי חוזה החכירה, אבל אם המינהל מבחינת כוח הבעלות שלו לא בוחר לממש את זכויותיו כמחכיר, אז בסופו של דבר הוא יוצר מציאות תכנונית. אני חושבת שכולנו יכולים לחשוב על הדוגמאות. המנהל בהיותו הבעלים של הקרקעות או הנציג של הבעלים יכול גם ליזום יוזמות תכנוניות מול גופי התכנון. המנהל הוא צד להסכמי פיתוח שמגדירים את האופן שבו הקרקעות מתפתחות, והוא גם משתף פעולה בדרכים פורמליות ולא פורמליות עם גורמי התכנון. על כל הדברים הללו אפשר להוסיף את החולשה הקיימת בגורמי התכנון המרכזיים במדינת ישראל. כלומר, אפשר היה להגיד, אולי יש לצידו של מנהל מקרקעי ישראל גוף חזק, משמעותי בשלטון המרכזי העוסק בתכנון, אבל לא אלה הם הדברים, ולכן מנהל מקרקעי ישראל מצטייר כגורם דומיננטי ראשון במעלה בתחום של התכנון במדינת ישראל. אם כך, אנחנו צריכים לשאול, מהי המדיניות התכנונית של מנהל מקרקעי ישראל, ומה הם העקרונות המחייבים אותו כאשר הוא משפיע בצורה כל כך משמעותית על המציאות התכנונית. עכשיו, בעצם אי אפשר לדבר על מנהל מקרקעי ישראל בנשימה אחת, כי מנהל מקרקעי ישראל הוא גוף מורכב. הוא בעיקרו של דבר מורכב משניים, ממנהל מקרקעי ישראל עצמו, ומהקרן הקיימת לישראל על בסיס אותה אמנה מפורסמת הנוגעת לניהול הקרקעות. אז נקודה אחת שצריך לשים לב עליה היא שהקרן הקיימת, ואני כרגע לא רוצה לדבר על המתח הערבי-יהודי, שהוא יכול להיות נושא להרצאה נפרדת, אבל הקרן הקיימת לישראל היא גוף עם אג'נדה מסוימת של פיתוח השממה, של כיבוש המדבר, דברים שהם בכיוון תכנוני מסוים, שאנחנו יודעים שהיום יש לו גם מחירים. לעומתו, יש את מנהל מקרקעי ישראל, שלכאורה אין לו אידיאולוגיה. לכאורה הוא נמצא בתחום של ריק אידיאולוגי, אבל דווקא משום אותו ריק אידיאולוגי, הוא הייתי אומרת, מושפע במיוחד מלחצים פוטנציאליים מבחוץ, ואנחנו יודעים שהלחצים האלה בכיוון הנדלני, הם בעיקר בכיוון הנדלני. ואז יש לנו כאן, הייתי אומרת, כוח משולב של פיתוח מסוג מסוים בתכנון מסוג מסוים במקרקעי ישראל, בין מהצן הנדלני והן מהכיוון של הפרחת השממה, והם בעצם מתחברים לנקודה אחת מאוד מאוד מסוימת. מה אנחנו מציעים, או מה אנחנו היינו רוצים שמנהל מקרקעי ישראל יעשה בהקשר של התכנון? ההצעה המרכזית שלנו היא שמנהל מקרקעי ישראל, קודם כל, ראשית, יכיר בכך שהוא גוף תכנוני, וככזה צריך לאמץ מדיניות תכנונית, וכאשר הוא מאמץ את אותה מדיניות תכנונית, ראוי שהעיקרון שינחה את עיצובה של אותה מדיניות תכנונית יהיה העיקרון של פיתוח בר קיימא, שהוא כמובן מושג מוכר מאוד לכל מי שעוסק בתחום הסביבתי, באופן יותר ספציפי פיתוח שיש בו גם צדק תוך דורי וגם צדק בין דורי. צדק תוך דורי, היינו שהפיתוח הזה ייתן את תשומת הלב המספקת לצרכים של קבוצות שונות באוכלוסייה, לרבות קבוצות מוחלשות, וצדק בין דורי במובן של שמירה על האינטרסים של הדורות הבאים, בעיקר מבחינת זלילה מופרזת של משאבי קרקע. לעניות דעתנו, אימוצו של העיקרון של פיתוח בר קיימא בהקשר התכנוני הוא לא רק צורך הכרחי במציאות התכנונית הקיימת במדינת ישראל, אלא מתחייבת גם מעקרונות משפטיים, וכאן אני מתחברת
מומחיות שאני באה ממנה, המומחיות המשפטית. אני חושבת שאפשר לגזור או לאגן את העיקרון של פיתוח בר קיימא הן בעקרון השוויון, כלומר אם אנחנו באמת מאמינים בערך של שוויון במשפט הישראלי, אז השוויון בהקשר הזה צריך להיות גם שוויון בהזדמנויות תכנוניות. נקודה שנייה או דרך אחרת לאגן את הערך של פיתוח בר קיימא בעקרונות המשפטיים המקובלים במדינת ישראל, זה באמצעות עקרון הנאמנות. אנחנו יודעים שכבר בשנות ה-60 דיבר בית המשפט העליון בפסק דינו החשוב של פרץ נגד כפר שמריהו על כך שהרשות היא נאמן הציבור בניהול נכסי הציבור, ובכן מכיוון שהנאמנות היא נאמנות לטובת הציבור כולו, מכך נגזרות משמעויות משפטיות בכל הנוגע לתכנון. לסיכום נקודה זו, הפיתוח בר הקיימא הוא לא רק צורך חיוני בתנאים של מדינת ישראל, אלא שיש לו גם בסיס משפטי. אנחנו מאמינים שאימוץ העיקרון של פיתוח בר קיימא יכול לתת, הייתי אומרת, הסתכלות חדשה על שורה של שאלות שעומדות על פתחה של החברה הישראלית בתחום התכנוני בשנים האחרונות. החל בנושא של שינוי הייעוד של הקרקעות החקלאיות, שכבר מה עוד לא נאמר בנושא הזה, אבל אולי כדאי להוסיף ולומר, מעבר לכל מה שנאמר בהקשר של הקשת הדמוקרטית המזרחית, ודיברנו על כך רק בכנס שהתקיים לפני שבועיים, כן, ניסיתי לזכור איזה שבוע או שבועיים, אבל מעבר לצד הזה של המאבקים הסקטוריאליים, אם אנחנו חושבים על נושא של שינוי הייעוד של הקרקעות החקלאיות, אנחנו צריכים להבין שפיתוח בר קיימא מחייב, הייתי אומרת, הימנעות מניצול מופרז ולא אחראי של המשאב הקרקעי הזה לטובת בעצם כל אוכלוסיית המדינה, ולא רק ברמה של מי מרוויח כרגע. כלומר, לא רק ברמה של חלוקת אור הדוב, כמה מקבלים החקלאים, אלא ברמה הרבה יותר עקרונית, כמה נכון היום להפשיר מן הקרקעות החקלאיות במסגרת מדיניות ארוכת טווח. אני חושבת שזה מחייב את מינהל מקרקעי ישראל לנצל את העמדה התכנונית המיוחדת שלו להתנגד לתוכניות שיש להן השלכות סביבתיות קשות, למשל כמו בתחום של ריבוי תחנות דלק וכדומה. זה מחייב את מנהל מקרקעי ישראל להשלים פחות עם הפרות בוטות של הסכמי החכירה, משום שהפרות בוטות של הסכמי החכירה הן לא רק הפרות חוזיות, אלא הן בעצם יוצרות מציאות תכנונית חדשה באזורים החקלאיים במדינת ישראל, שהם השטחים הפתוחים שלנו. ואני חושבת שיש לה עיקרון של פיתוח בר קיימא גם השלכות חשובות לגבי נושאים שהם בתפר של התחום הרגיש של הסכסוך הערבי-ישראלי, שפחות דיברנו עליו עכשיו. כלומר, למשל, שאולי הציבור היהודי צריך להבין שהוא לא יכול מצד אחד, תכף אני אדבר גם על הציבור הערבי, למי שמודאג, מצד אחד, הציבור היהודי לא יכול כנראה להמשיך ולזלול את הקרקע הלא קיימת של מדינת ישראל בשכונות פרבריות אינסופיות. ומצד שני, אם הציבור היהודי באמת ובתמים יפנים את ההכרה הזאת, אז יכול להיות שגם נוכל לומר לכפרים הערביים בחלק מן ההקשרים שלא תמיד אפשר לבנות בנייה לא רוויה בכל המקומות, אולי בהתעלם מן האילוצים הקיימים. כלומר, יש פה, הייתי אומרת, קריאה לאיזושהי אמנה חברתית סביבתית מחודשת, הן מן הזווית של הציבור היהודי והן מן הזווית של הציבור הערבי. עכשיו, אם אנחנו חוזרים מן הפוליטיקה אל המשפט, איך אנחנו יכולים להפנים את הערך של פיתוח בר קיימא בתוך המשפט? אני חושבת שהדבר הזה יכול לבוא לידי ביטוי הן במישור שדיבר עליו עמית ברכה, היינו שבית המשפט יכיר בערך הסביבתי כערך לגיטימי ובר הגנה בתחום של הביקורת השיפוטית, ושתיים, באמצעות, הייתי אומרת, כללים הרבה יותר פורמליים של ההליך המנהלי. כלומר, כאשר בית המשפט מפעיל ביקורת שיפוטית על החלטות של רשויות מנהליות, ובכלל זה מנהל מקרקעי ישראל, שיבדוק גם האם השאלות הנכונות בתחום של פיתוח בר קיימא נשאלו בתהליך קבלת ההחלטה. כלומר, לא רק ברמת ההחלטה הסופית, אלא האם כאשר אתם קיבלתם תוכנית חדשה, האם אתם בדקתם את ההשלכות שלה למשל על עתודות קרקע, על שטחים פתוחים ועל הזדמנויות חברתיות הנגזרות מכך. תודה. תודה רבה.
אני מזמין את כל משתתפי הפאנל והמרצים לעלות לבמה. אני מודה לשלושת המרצים על ההרצאות המרתקות שלהם. ואנחנו עוברים לשלב הדיון, שבו מר בילסקי, הוא זמן לעלות לבמה. זה הזמן לעלות. כי נאשם מספר אחד. כן, כן, אתה לא ממש הנאשם מספר אחד, אבל בכל זאת, הרבה כדורים נזרקו לעברך, כי באמת ראש עיר, אני חושב, אחד הבולטים והמובילים בתחום של השלטון המקומי, באמת אתה יכול לפרק קצת. אתה יודע, אני בתור יושב ראש מנסה לתת דוגמה חיובית גם בנושא הזמן. אבל יש בהחלט מה לפרק, יש לכם בהחלט הישגים יפים ברעננה, אבל דווקא בגלל שאתם עירייה מובילה. אנחנו שואלים את עצמנו, כולנו, לאן אתם מובילים אותנו? כי באמת אם רעננה מאפשרת לפארק הציבורי שלה להיות סגור בשבתות ובחגים בפני אנשים שאינם מרעננה, אלא אם כן הם משלמים, ולא כולם כידוע לנו יכולים לשלם, אז אולי באמת, כמו שאמר עמית ברכה, מחר הרצליה תסגור את חופי הים, עיריית תל אביב תסגור את כיכר רבין, ואנה אנחנו באים. ויוסמיטי פארק יגבו בשביל הכניסה לאתר טבע אחד היפים בעולם. אבל זה לא אתר טבע. זה בכל זאת פארק... אז בוא עכשיו, איך אומרים, אחרי שכולם כבר גמרו להסביר איך שאני פוגע בחופש היסוד וחופש הזה וחופש טירה וחופש טייבה וחופש השכנים וחופש כולם, תנו לי להגיד לכם משהו. אני השתדלתי למעט לדבר, פשוט אני לא משפטן, לכן גם ניססתי לבוא לפה, אבל בסוף החלטתי מספיק לי עד לפה מכל... הפכתי להיות אויב הסביבה מספר אחד, מקים החומות וסוגר הפארקים על ידי אנשים שלקחו לעצמם, פשוט אני תפסתי את העניין, יש פה סוס נהדר לרכב עליו, ואז אומרים יאללה בוא סגרו את הפאר, עשו עוול לאנשים. אז בואו אני אספר לכם, אני נבחרתי פעם ראשונה ב-89 להיות ראש עיריית רעננה. לפני הרבה זמן חלק מכם היו אז אולי בבר מצווה שלכם, ורעננה הייתה עיר מאוד קטנה, כביש אחד שמחבר בין הרצליה ובין כפר סבא. התכנסתי את כל מועצת העיר ואמרתי בואו נראה מה חסר לנו ברעננה, ומרוב ידיים שהתרוממו הכל היה חסר, כי לא היה שום דבר. לא היה פארקים ברעננה, ולא היה גן חיות ברעננה, ולא היה אגם ברעננה, ולא היה אוזיקון. אוזיקון היה בעצם, אבל היה, פשוט אני מקדים, כי תמיד שואלים אותי מה זה, אז אני כבר אומר לכם עכשיו. ולא היה שום דבר. ואספנו את כולם ואמרתי בואו כל אחד כאשר ידבנו ליבו וחלומו וחזונו, נבחרנו עכשיו, בואו תגידו מה חסר. והיה רשימה מכאן ועד אפריקה, כל דבר, וישמנו. ואז לקחנו מתכננים ואמרנו, תגיד לי, איך אני יכול להגשים את החלום הזה? חלומות, אצטדיון כדורגל, אגם, גלריה, גן חיות, מגרש גלגיליות, אלף ואחד דברים, לא היה לנו, איך אפשר להגשים? ואז לקחנו מתכננים מהרמה הראשונה, לקחנו שטח של 1,000 דונם, שאף אחד לא היה אכפת לו ממנו, אף אחד לא טיפח אותו, אף אחד לא עשה בו כלום. עשינו תוכנית של מי שמכיר את קצת את ההגה המקצועית, נקראת, נו, וחלוקה, נו. איחוד וחלוקה. איחוד וחלוקה, דרך שעושה צדק עם כל הבעלים. הפקענו אחוז שלא נושמה לפניו לטובת הציבור, השארנו את כל בעלי הקרקעות עם מעט מאוד מהקרקע שהייתה להם כדי לממש את כל החלומות שלנו, ובנינו משום דבר פארק של 200 דונם, שחשבנו שזה יהיה הפארק לתושבי רעננה. לא גידרנו אותו, לא גבינו בנו, לא עשינו שום דבר. לא הכרתי אפילו את אדם טבע ודין, ברוב אני מודה, אני מתנצל שלא הכרתי את אדם טבע ודין. ועשינו את הפארק. והפארק הזה הצליח בצורה בלתי רגילה. 10 שנים לקח לבנות אותו, לא היה לנו כסף. כל שנה לקחתי איזה 4-5 מיליון שקל מכספי הארנונות והשפחות וכל מה שהעיר הזאת עשתה, ובנינו לאט לאט גן חיות קטן, אגם קטן, חד קטן, לאט לאט בנינו גדול, נהיה לנו פארק. יופי של תוכנית, אחד הדברים היפים שנבראו בכלל באזור השרון ובעיר העננה בפרט, והתחלנו לעבוד. אבל החיים, מה אני יכול לעשות, הם יותר חזקים ממשפטנים ומכולם, ופתאום ראינו שאנחנו לא מסוגלים לעמוד, כי למעשה בגלל שיש מחסור באנשים כמונו שיוזמים דברים כאלה ועושים משום דבר פארק, משום דבר, מכלום, משום דבר עשינו פארק. מהאדמה. מהאדמה עשינו פארק, ולקחנו ובנינו,
ואז פתאום ראינו שאנחנו לא מסוגלים, 10,000 איש באים בשישי שבת, אתה לא מסוגל לעשות. ואז אמרנו, רגע, רגע, קודם כל יש בעיה ביטחונית. אז עשינו קודם כל גדר, כדי לשים שומר מבחינה ביטחונית. עכשיו יבוא מישהו, יגיד לי, תשמע, אסור לך לעשות גדר. אסור לך לעשות גדר. מה ביטחוני היה? אתה לא יכול לקחת מקום במדינת ישראל שבאים אליו 10,000 איש, להיות ראש העיר, הלא בפיגוע הראשון שיש שם, יבואו אנשים, יגידו, תגיד לי, מר ביאלסקי, איך אתה בדקת לאנשים את התיקים? ומזה זה התחיל. ואחר כך באו אלינו אדם טבע ודין, מין טענות. ואני, האמת היא שאני עד היום פגוע מאדם טבע, באופן אישי. ואני אסביר לכם למה. קודם כל, איך אומרים, חבל, לפחות טען כל כך בלהט, הכין את הנאום, היה נשאר. הייתי נותן לו פטור מהלוויה, אבל אם זה עניין אישי, בסדר. לא משנה, לא משנה, לפחות... לא משנה. בסדר. איך אתה אומרים לך שלא בנאום בחירות? אני הסכמתי לבוא היום לפה, למרות שזה לא פופולרי. יכול להיות שאני לא אקבל מכם, לפחות תנו לי להגיד את אשר על ליבי, אתם כבר במשך שנים הולכים אחרינו לבית משפט, עושים אותנו אנשים שהם לא ידידותיים לסביבה ומגדרים את כל מה שאפשר. כן, אז בואו לכן, תסביר מה... למה אתם ידידותיים לסביבה. בואו אני אגיד לך למה. לקחנו את הפארק הזה וחילקנו אותו לשני חלקים. יש חלק אחד שהוא פתוח 365 יום בשנה. בחלק הזה יש גלריה, יש שם בית קפה, יש שם אגם עם ברבורים. יש שם גונדולה, יש שם דשא, אפשר לעבור מצד אחד לשני בלי כסף. זה חלק אחד של הפארק. יש חלק שני של האטרקציות, שלקחנו וגבינו 10 שקל לילד ו15 שקל למבוגר. עכשיו, החזקה של הפארק הזאת עולה לנו למעלה מ3 מיליון שקל בשנה. עכשיו יש לנו שתי אפשרויות. ניסינו אגב בהתחלה, אז אמרו לי, ביאלסקי, תשמע, למה לך לעשות? זה נשמע גרוע מאוד שאתה גובה. באמת, אז לא הבנתי כמה זה, עכשיו ראיתי שחוזרים על זה, חוזרים, לקחת השטח, עשית, תגיד, נשמע גרוע מאוד. תגבה על החנייה. אמרתי, מה הועילו חכמים, למה על החנייה זה בסדר, ובכניסה זה לא בסדר? למה זה, אבל אמרו לי, אז ראו שאני לא כך מתלהב, אמרו, אתה יודע מה, בוא תעשה משהו אחר, תגבה על האטרקציות. אמר עורך דין עמית ברכה, ידידי המלומד, כך אומרים, נכון? מלומד. אמר, תגבו על אטרקציות, כמו שבכל מקום גובים. אז אני צריך ללכת ולגבות כסף כדי להיכנס לגן החיות שעשינו בפה. עכשיו בואו נחשוב אנחנו, אנשים, כמה נגבה? 10 שקלים, בפחות? כמה נגבה כבר? אז לכן מה שעשינו, לקחנו וגבינו סכום של 10 שקלים לילד ו15 למבוגר. עכשיו, לצערי הרב, נכנסנו והגעתי למשרד הפנים. והגעתי למשרד איכות הסביבה, והצלחנו להגיע לאיזושהי, כי סך הכל זה לא נעים לי. אני לא אוהב להתבע על ידי בכלל, ובטח לא על ידי אדם טבע ודין. אני חושב שאני עשיתי למען איכות החיים ברעננה, ומחוץ לרעננה, והרבה מאוד דברים שהם למעשה אנחנו מתגאים בהם. ולכן, לעמוד מול בית משפט זה לא אחד מהדברים שאני אוהב אותם. ולכן, כל הניסיונות שלנו לא צלחו לדין, וגם כששלושה שופטים עליונים ישבו בדין, שקלו, בדקו את כל האלטרנטיבות ואת כל מה שהוצע להם וקבעו חד משמעי, ואני לא משפטן, יכול לפרט לכם את כל מה שהם אמרו לגבי חופש הזה וחופש השם, שהדבר הזה צודק ונכון. לכן, מה שאני הייתי מציע לאדם טבע ודין זה פשוט להסתלק מהדרך המשפטית. אני לא חושב, הלוואי, אני מאחל לכם להוריד את הדין, להישאר עם אדם וטבע. אני מאחל, להוריד את הדין, נכון מאוד, להישאר עם אדם וטבע, להישאר עם ביאלסקי, להישאר עם ראשי רשויות במדינת ישראל, שאיכות הסביבה היא כל כך יקרה להם, שהלכו והפכו עיר לעיר כל כך ירוקה, עיר שמסתובבים בה, יש בה הרבה מאוד פארקים, זה לא הפארק היחידי. כל אדם יכול לבוא מאיפה שהוא רוצה, לשבת איפה שהוא רוצה, בפארקים שהתחזוקה שלהם יקרה מאוד על חשבון עיריית רעננה. אנחנו לא סוגרים את השטח בין אחד לשני. ולכן אני חושב שהדרך, אגב, ניסיתי גם לעשות את זה, אבל באיזשהו מקום הבנתי שאדם טבע ודין זה עורך דין. זה כלומר דין. יש אולי, אני לא יודע, אדם וטבע, אבל זה דין. ולכן אני עדיין פונה למי שישנו כאן מאדם טבע ודין. אני חושב שעצם זה שגם לא קיבלתם את הפסיקה של 3 שופטי בית משפט עליון, שבמשך שנים ישבו וללכת עכשיו לגרור אותנו לעוד מערכה משפטית, זה עולה לנו הרבה מאוד כסף. זה...
זה יכול להיות, יכול להיות, אבל כדי, קודם כל מדברים, אחר כך הולכים לדין. דבר נוסף של... מר בנסקי, בכל זאת אני רוצה שתנסה לחשוב על השאלה הקשה, ואני בהחלט שמעתי, הקשבתי ברוב קשב לדבריך. אבל מה יקרה אם באמת עיריית תל אביב תלך בדרכך ותגיד, גם בכיכר רבין יכול להיות פיגוע? למה לא נגדר את כיכר רבין ונגבה כניסה? גם את כיכר רבין צריך... פארק הירקון. פארק הירקון וחופי הים בהרצליה. לאן אנחנו נגיע? הסבירו לי המשפטנים שלמעשה גם אפילו אדם טבע ודין שאין לנו נגדך כל כך הרבה. אנחנו מפחדים מהמדרון, איך קוראים לזה? המדרון המתגלגל, המדרון החלקלק. אמרו, תראה מה יהיה, אם באמת אצלך זה קצת בעייתי, כי חצי פארקים שרת פתוח, האגם פתוח, הברבורים פתוח, הגונדולה פתוח, זה לא זה, לא סגרתם כל השבוע, רק שישי שבת, לפעמים אנחנו זה, אם בא אדם דתי, אנחנו לא גובים לנו כסף, כי אנחנו אומרים, אנחנו לא זה, אם בא מישהו נכה, אנחנו לא גובים לנו כסף, נפגעי הנאצים לא גובים כסף, למעשה אנחנו כל כך חיכלנו בעניין הזה, שאולי באמת זה לא כדאי. זה לא, ערבים, כל אחד יכול לבוא, לא משנה מאיזה מוצא, מאיזה עיר, יכול לבוא ולהיכנס לפארק. לכן, אולי זאת באמת לא הדוגמה הטובה כל כך. עכשיו בוא אני אגיד לאדם טבע ודין. יכול להיות שבדוגמה הלא טובה הזאת, כשאתה תקבל פסיקה, היא תחול אולי על מקומות שלא התכוונת אליהן. עכשיו, אם תבוא ותשכנע את המדינה, שתבוא ותתחיל להשקיע בפארקים, שתעזור לרשויות מקומיות, שתבוא ותגיד, אני לוקח רשות מקומית שמוכנה לעשות פארק, אני נותן לה 50%. אני משתתף 50% בהחזקה. כל הכבוד, אני אעמוד ככה, אדם, טבע, ודין, אני אגיד 3 פעמים. ודין, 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 כל הכבוד. אבל פתרונות אינם. לכן, אני חושב שבהיעדר פתרון ממלכתי, ושום, אני מדגיר לכם, שרשות מקומית שהולכת להקים היום פארק, כולם באים לפה לשאול אותי. וכשאני מספר להם שהפארק הזה עלה לנו 60-70 מיליון שקל, והחזקה שלו היא 3-4 מיליון שקל בשנה, כל אחד הולך אחורנית, חוזר, אומר תודה רבה, הוא לא הולך להקים את הפארק. לכן, אם היית מביא את הרשות הממלכתית לבוא ולהשתתף איתנו, 100%, אפילו מינהל מקרקעי ישראל, אפילו כשהוא משביח את הקרקע שלו, הוא לא משלם השבחה לרשויות המקומיות. כך שאין לנו שום מקור שממנו אנחנו יכולים לעודד רשויות מקומיות אחרות, ועכשיו נעזוב קצת את רעננה, בואו נלך לרשויות המקומיות, בואו תקימו פארקים. הלוא כבר דובר פה שהרשות המקומית היא זאת היוזמת, זאת המתכננת. תראו עכשיו את ועדת דוברת, לפני שעה הציגו את ועדת דוברת. כל הבסיס של ועדת דוברת זה שהרשות המקומית היא תיקח ותנהל את החינוך יחד עם נעלי בתי הספר. אז לכן כסף לבנות פארקים לא נותנים, כסף לתחזק אותם לא נותנים. ודבר אחרון, יש הרבה מאוד משאבי טבע שאני מסייר בארץ, כולם גובים גם חנייה, גם כניסה, גם פה, גם שם. כל הזמן אני רק עם הארנק הולך לשלם. כל הזמן נוסע ומשלם. כל אוצרות הטבע של מדינת ישראל אתה משלם. תגידו לי אוצר טבע אחד, אתם מכירים את בקריית שמונה, איך נקראת הבריכה שם? רשות הטבע והנגנים, הסחנה, בכל מקום אתה עומד עם הענק משלם, תראו לי מישהו שמשלם פחות מ10 שקלים, פשוט להם, אין להם עודף לשלם פחות מ10 שקלים. לכן רשות מקומית שלקחה שטח אדמה שלה, בנתה שם פארק, השקיעה בו, פותחת אותו לכולם כל ימות השנה, חצי כל ימות השנה וקצת שבתות וחגים, בואו תרדו מאיתנו ותנו לנו לחיות. תודה רבה. ראש עיר אחרת שאנחנו שמחים לארח, גם היא מובילה ודווקא לקחה כיוון אחר, נדמה לי, בתחום של חופי הים לפחות. גברת יעל גרמן, ראש עיריית הרצליה, בבקשה. אני אדבר מכאן, אם אתם שומעים. בסדר. אני תומכת בעמדה של ביאלסקי למרות שאני עשיתי את ההפך. באופן תיאורטי כולנו רוצים שכל משאבי הטבע הכל יהיה פתוח. באופן תיאורטי ברור שהמרחב הציבורי צריך להיות שייך לציבור וצריך לעמוד לרשות הציבור בחינם. אבל זה בתיאוריה בלבד. ואם אנחנו נתמוך בתיאוריה ואם אנחנו נחזיק בה ואם אנחנו לא נראה את המציאות, סופנו שאנחנו נמצא את כל המשאבים הטבעיים ואת כל השטחים שיכולים להיות ירוקים וגם דרך אגב את חופי הים בלתי מפותחים. מפני שאם אנחנו לא נאפשר גביית כסף כפי שביאלסקי גובה והוא כל כך צודק, על מה הצעקה? למה אדם טבע ודין לא פונה נגד רשות הטבע והגנים? למה אני צריכה לשלם כשאני נכנסת לאפולוניה
שזה שטח ששייך אלפי שנים לנו, לטבע, למה שם מותר לגבות? ולמה אצל בילסקי אסור לגבות? אבל יותר מזה, אני אוהבת לראות את כולם, לא רק את הצד הימני. אני לא יודעת עד כמה אתם מודעים למאבק שאנחנו היום מקיימים כדי להקים את הפארק שלנו. הפארק שלנו דרך אגב יעלה 120 מיליון, לא 60 מיליון. אבל יש לי את המקורות הכספיים. אנחנו עשינו תוכנית כלכלית ויש לי את המקורות הכספיים ואנחנו נוכל להקים את הפארק. אבל בא בית המשפט ושואל אותנו, ולאחר שאנחנו עברנו את כל ייסורי הסטטוטוריקה, וקיבלנו כבר במועצה הארצית את האישורים, והתוכנית שלנו, הרי ש-1941 אושרה, הגישו בעלי הקרקע תביעה לבית המשפט המחוזי, תביעה שדרך אגב עדיין נידונה בבית המשפט, ואני מחכה כל יום לפסיקה, ואחת הטענות של בעלי הקרקע, אחת הטענות שנשמעה מאוד הגיונית בפני השופטת שרה דותן, אחת הטענות ששרה דותן שאלה אותנו שוב ושוב הייתה, איך אתם מתכננים להקים את הפארק? אם אתם לא תעשו איחוד וחלוקה, אם אתם לא תפשירו חלק מן הפארק, אם אתם לא תאפשרו לבנות 1,400 יחידות דיור בפארק, איך תוכלו לבנות אותו ואיך תוכלו לתחזק אותו? אני חושבת שאני כאן, I'm preaching to the converted, ואני לא צריכה לשכנע אף אחד שלבנות בתוך פארק זה לרוק את הפארק. מפני שאם אנחנו לוקחים אפילו חלק מן הפארק ואנחנו בונים בו, אנחנו הופכים למעשה את כל הפארק לחצר האחורית של בנייני המגורים, ואנחנו רוצחים כל אפשרות שבאמת אנשים יוכלו לבלות בפארק ולעשות כל מה שאנחנו רוצים לעשות בפארק, בלי שיש איזה שהם שכנים שעומדים לידינו ואומרים, אתם מפרים, אתם מסריחים, אתם מאשנים, אתם משחקים בכדור וכו' וכו'. אבל את השאלה הזאת שואלים אותנו. לי יש תשובה. יש לנו במקרה חלקות אדמה, באזור שנקרא המסילה, ויש לנו למעלה מ-64 חלקות שאני מעריכה שאנחנו נקבל בגינם בין 12 ל-15 מיליון דולר, וזה ה-seed money, זה הכסף הראשוני שבו אנחנו באמת נוכל לבנות את הפארק. אני לא יודעת אם נוכל לתחזק אותו. אני ממש לא משוכנעת, מפני שאני יודעת שזה יעלה לנו כמו שזאביק אמר, בין 3 ל-5 מיליון. ואני לא בטוחה שאנחנו לא נאלץ לגבות, אז יכול להיות שאנחנו נגבה על אטרקציה, והרי בגני יהושע, אני ממש מכאן, הגעתי לכאן מביקור בגן הפסלים, גן האבנים והפסלים והקקטוסים בגני יהושע. גובים שם כסף. 10 שקלים בתוך גני יהושע, אם אתה רוצה להיכנס לגן הפסלים, אתה צריך לשלם כסף. אז יכול להיות שנעשה את זה בצורה כזו, אבל הרי כולנו יודעים שזה כאילו. מה זה משנה איך גובים? ויש הבדל, יש הבדל בין פארק מטרופוליני בין עירוני כדוגמת פארק איילון, ששם עוד לא הספיקו באמת לקבל את ההחלטה האמיצה והנפלאה של המועצה הארצית שאני מברכת עליה וכולנו מברכים עליה, וכבר יצא ראש הממשלה ואמר שהוא מתכוון לתמוך ולתת תשתיות ולתת כספים ולתת משאבים, וגם קרנות ריץ' וברכה כבר אמרו שהן מוכנות באמת לתרום. זאת אומרת שלא הרשויות יצטרכו לממן את הפארק, הם יצטרכו, אבל הערכתי לא יותר מ-50% ואולי אפילו פחות, לבין פארק עירוני שכל העלות שלו, החל מהפקעת הקרקע ותשלום הפיצויים, דרך הקמתו, ואני לא צריכה לספר לכם, אבל להקים פארק זה במינימום, בצורה האקסטנסיבית, זה בין 150 ל-200 שקל למטר מרובע, זאת אומרת 150 אלף ל-200 אלף, שקל לדונם, תכפילו את זה ב-200 דונם, שזה מה שאנחנו מתכוונים, ואם אתה רוצה חלק מהפארק לפתח בצורה אינטנסיבית, זה עולה אפילו עד 350 ו-400 שקל. אז יש לך הפקעה ויש לך פיצויים ויש לך את הפיתוח, ולאחר מכן כמובן שיש לך את ההחזקה. איך אפשר לצפות מרשות עירונית שלמעשה ממומנת מהמיסים שהתושבים נותנים לה, לא מדינת ישראל נותנת לנו? אני לא יודעת עד כמה אתם מודעים לכך שבעשר שנים האחרונות הרשויות הולכות ולוקחות על עצמם יותר ויותר את השירותים שהמדינה הייתה צריכה לתת. למעשה כולכם משלמים מס הכנסה, ביטוח לאומי, מס ערך מוסף,
מס קנייה ומס מחירה, מס רכוש ומס בלו. כשאתם מחדשים את הרכב אתם משלמים מס על רישוי, וכל המסים האלה, קרוב ל-200 מיליארד, 190 ומשהו מיליארד שח, הולכים לקופת המדינה. והמדינה הייתה צריכה לתת לכם, לנו, היא הייתה צריכה לתת לנו ביטחון וחינוך ורווחה וקליטת עלייה. אבל האמת היא שאנחנו, הרשויות, משלמות עבור חינוך במקרה המינימלי, על פי חוק, דרך כלל, זה לא חוק, אבל על פי נוהג שמשנות ה-50-60, אנחנו משלמות בין 20-25% על החינוך, על רווחה 25%, אפילו על אבטחה במוסדות החינוך חייבו אותנו לשלם 34% מהאבטחה במוסדות החינוך. מה פתאום? מה פתאום רשויות צריכות לשלם עבור חינוך? להווי ידוע, יש חוק חינוך חובה חינם במדינה. מה פתאום עבור רווחה ומה פתאום עבור אבטחה? אבל אנחנו עושים את זה. אז יש דברים שהמדינה חייבים להפנות את האצבע אליה, וצריך להפנות את הדרישה אליה. זה גם לא יכול להיות שחוף ים כל כך קטן כמו שיש לנו, ויש לנו, אם אני לא טועה, כשאנחנו מסתכלים על חוף הים, לא יותר מ-60 קילומטר רבועים, לא יותר מ-60 אלף מטרים מרובעים רבועים חופשיים לציבור, מפני שיש לנו אולי רצועה של 160, אבל אתם יודעים על ידי מה היא תפוסה, כך וכך, בין השאר גם חלק מזה על ידי המרינה, אבל גם על ידי... 19 קילומטר זה אורכה של רצועת החוף המוכרזת של הים התיכון היום. תודה דוב, שאתה אמרת לי פעם, מישהו אמר, אבל זה כשאתה לוקח את התשעה... זה נותן לכל אזרח 3 מילימטר. לא, בסדר, אבל זה לאור, בכל זאת יש רוחב, זה לא במילימטר. בסדר, בוא נהיה ישרים ונדבר עובדות כבייתם, כי אני חושבת שכדי באמת לקדם איזשהו נושא, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד מדויקים. אחרת יתפסו אותנו בפינה שלא היינו מדויקים ויהפכו את הכל. אז אני מדברת באמת, אנחנו מדברים על 60 אלף, כי יש רוחב, לפעמים אפילו עד 10 מטרים, לפעמים 2, 4 ו-5 מטרים. ואת כל רצועת החוף הזו מחזיקות בסך הכל 8 רשויות, מן הצפון ועד הדרום. ובכל מקום, הרשות עצמה היא זו שמממנת את עלות החזקת החוף. עיריית הרצליה מממנת כל שנה ב-12 מיליון שקל את עלות החזקת החוף, שזה כולל כמובן קודם כל את המצילים, שזה המרכיב הכבד ביותר, בין 6-7 מיליון, אבל לאחר מכן יש לנו גם ניקיון ותחזוקה וסדרנות וביטחון. כל הדברים האלה מגיעים ל-12 מיליון שקל. תאמרו לי, אם אתם הייתם תושבי העיר הרצליה והייתם משלמים מיסים, האם הייתם מוכנים שמן המיסים שלכם יממנו את ההחזקה של החוף שכל מדינת ישראל מגיעה אליו? זה צודק? אז אוקיי, אז אני רוצה לומר לכם שאתם לא מדגם מייצג. תושבי הרצליה, אני לא בטוחה, לא עשיתי משאל. כשאני החלטתי לפתוח את החופים, אני החלטתי... קודם כמה גרים פה בהרצליה? כמה גרים פה, כמה כאן מהרצליה? אוקיי, אני חושבת שיש כאן חוסר צדק חברתי, ושמי שצריך באמת לממן את החזקת החופים זו מדינת ישראל. ואני רוצה לומר לכם שבחישוב קל שאני עשיתי, מדינת ישראל תצטרך להשקיע בין 120 ל-150 מיליון שקל מתוך תקציב של מאות מיליארדים. אני לא חושבת ש-150 מיליון שקל זאת באמת הכבדה. ב-150 מיליון שקל מדינת ישראל תתחזק את כל החופים, ולא תהיינה בעיות ולא יהיו עיוותים. זה שאנחנו בהרצליה החלטנו לפתוח את החופים, זה קודם כל מפני שאני באמת מאמינה שלא יכול להיות שבן אדם שגר בכפר סבא לא יוכל לבקר בחוף, או אפילו ברעננה או ברמת השרון. אני באמת מאמינה בזה, אבל אני לא חושבת באמת שזה צודק. רוצה לומר, האצבע המאשימה, האצבע הטובעת, הדרישה החד משמעית שלנו, של כולנו, כאן באולם הזה ומחוץ לאולם הזה, צריכה להיות מופנית אך ורק כלפי ממשלת ישראל, שלא ממלאת את חובתה. אני טוענת שממשלת ישראל לא ממלאת את חובתה בהרבה מאוד תחומים. אני חושבת שהיא הפסיקה לתת לנו את השירותים שאנחנו צריכים לקבל, וקל על הממשלה לזרוק את הכל, כמו שזאביק אמר, גם עכשיו את הפתרון על החינוך היא רוצה לזרוק אלינו, זה לא יעלה לדעת, אנחנו נלחם ואנחנו לא ניתן לזה, אבל אנחנו גם לא יכולים
שארגוני הסביבה יבואו וישימו אותנו את הרשויות. בואו תהיו יחד איתנו, בואו תשתפו יחד איתנו פעולה, כדי שביחד נפנה לממשלה ונדרוש ממנה למלא את חובתה. נדרוש ממנה להקים את הפארקים, נדרוש ממנה לתחזק את החופים ולשמור עליהם. כי רק אם באמת יהיו תקציבים לא עירוניים, אלא ממשלתיים וממלכתיים, ורק אם יהיו חוקים שיחייבו את הממשלה להחזיק את המרחב הציבורי, המרחב הציבורי יוחזק. כי גם אם עיריית הרצליה ועיריית רעננה, ואנחנו ערים חזקות, גם אם אנחנו נחליט לשמור ולפתוח את הפארקים שלנו בקריית גת ובדימונה ובשלומי ובסדרות ובעוד ועוד מקומות שאין, הם לא חזקים כמונו, לעולם לא יקימו פארקים. ולכן, אם אנחנו יכולים לצאת עם איזשהו מסר מכאן, זה בוא נשנה כיוון, נשלב ידיים יחד עם הרשויות, נפנה ונדרוש מן הממשלה שתעמוד במחויבות שלה כלפי כלל אזרחי ישראל. תודה רבה. אני חושב ששני ראשי העיריות שדיברו כאן, ובהחלט בצורה מאוד בהירה, הציגו את הזווית שלהם, רק הראו למה היה כל כך חשוב, מר ביאלסקי, להגיש את אותה עתירה מטעם אדם תנובדי נגד הפארק ברעננה, כי באמת העתירה הזו הרי איננה מכוונת, איננה טוענת שמר ביאלסקי הוא אדם רע. לא זו הטענה. הטענה אומרת מר ביאלסקי הוא ראש עיר מעולה, אבל דווקא מכיוון שכך, הדוגמה של פארק רעננה הולכת להתפשט. אם אנחנו לא נעצור כאן, אנחנו נגיע, וכמו שגברת גרמן שכנעה, אני חושבת כולנו, אנחנו נגיע מהר מאוד למצב שבו מדינת ישראל תתפרק לחוליות סגורות בפני הציבור הרחב. וזו בדיוק השאלה העקרונית. הרי השאלה היא באמת לא שאלה של מול עיריית רעננה, אלא שאלה של באמת איפה אנחנו נמצאים, איזה מין חברה ואיזה מין מקום אנחנו רוצים להיות. לפני שאני אאפשר לנציב הדורות הבאים לסכם את הפאנל הזה, אני הייתי רוצה לאפשר תגובות קצרות של משתתפי הפאנל וגם הערות ושאלות מהקהל. ממש בקצרה, וחלק מהדברים הם במישור הציבורי ולא המשפטי, בתגובה בעיקר לדברים של הגברת גרמן. נכון שצריך להאשים את הממשלה, אבל הדינמיקה או גם את הממשלה. אבל יש כאן דינמיקה שכל אחד מגלגל את החבילה הבוערת על החלש ממנו. הממשלה לא הוגנת לרשויות המקומיות, הרשויות המקומיות לא הוגנות למי שהן יכולות להיות לא הוגנות כלפיו, כי זה כרגע מה שעושים, אז יש פה דינמיקה שאולי צריך לעצור אותה. עכשיו, לגבי החשש של לא יקימו פארקים, אני חושבת שהטיעון הזה הוא טיעון לא משכנע. הרשויות כדאי להם להקים פארקים, כי ככה הן מושכות אוכלוסייה חזקה, ככה יש להם תשלומי ארנונות. כלומר, להקים פארק זה לא רק התנדבות, זה באמת פעולה שכדאי לברך עליה, אבל זה גם דבר שמשתלם. עכשיו, לגבי המדרון החלקלק, אמרנו, בואו אל תפחידו אותנו מהמדרון החלקלק, אבל באמת ובתמים עדיין אני ישבתי וחיכיתי לתשובה. מה השיקול המבחין בין פארק רעננה לבין פארק הירקון שמול הבית שלי, ושכל יום רוב האנשים המבלים בו אינם תושבי תל אביב? אפילו לגבי המחיר, אם משווים לפארקים הלאומיים, אגב, מותר להתווכח גם על הנושא הזה, אבל אנחנו כרגע שוב מדברים על החמרת המצב. אני רוצה להגיד שדמי הכניסה לפארק רעננה הם באופן יחסי יותר יקרים מכניסה לפארק לאומי, כי אם אני רוכשת מנוי של הפארקים הלאומיים, אני יכולה להיכנס עם משפחה של 4 אנשים לכל הפארקים במדינה ב-200 שקל. אם אני מטיילת כל שבת ומחלקת את זה ב-50, אז עולה למשפחה שלי 4 שקל לטייל בשבת בכל הפארקים הלאומיים. אנחנו מדברים כאן על פרופורציות לגמרי אחרות. האם אפשר לקנות ברעננה מנוי לפארק רעננה אם אני גרה בטייבה? אבל זה באמת במישור המעשי. עכשיו, יש פה עוד שאלה. האם אנחנו גובים, אם אנחנו גובים רק מהתושבים החיצוניים ולא מתושבי העיר, יש סיכוי להטייה של המחיר כלפי מעלה? אם יש באמת בעיה של תחזוקה, למה שלא נגבה שקל מכולם? עכשיו, אתה אומר, או אומרים, אז יש תשלומי ארנונה, אז אחד משניים, או שתשלומי ארנונה מכסים, או שלא מכסים. אם הם לא מכסים, למה שלא כולם ישלמו? ואז אולי יהיה תשלום מראש יותר הגון ויותר נמוך. אני חוזרת לנקודה האחרונה שהזכרתי קודם, הכל היה מקובל עליי, אם באמת לכל הרשויות היו משאבי קרקע דומים לצורך פיתוח פארקים. אמרת, מה כאן יש בסך הכל? בסך הכל קרקע. קרקע זה הדבר הכי יקר במדינת ישראל. אני רק רוצה
אני רוצה להשתמש בזכות הזאת, ודווקא, אמנם אני מסכימה עם כל מילה שלך, אבל אני דווקא רוצה להרים את הכפפה שאת, לא זרקת, הגשת בצורה מאוד עדינה ונעימה, ואני חושבת שאת גם צודקת. זאת אומרת, אני חושבת, אבל שמעבר למילים, יש מקום שארגוני חברה אזרחית, כמו אדם טבע ודין, כמו במקום וארגונים אחרים, וראשי עיריות שבאמת, באמת רואים, כי באמת יש מצב אמיתי שאף אחד מאיתנו לא אנחנו רואים אותו בכל תחום של החיים, שהמדינה מסתלקת מהתפקידים שלה. אנחנו רואים לאן הולך התקציב ואיך הוא מחולק. אדרבה, אבל מעבר למילים, אם באמת נתאגד, נמצא פורומים שנראה איך אנחנו נאבקים ביחד, מעבר למילים וזה, אדרבה, אני חושבת שזו דרך מאוד נכונה, ואני איתך, ואני מוכנה להמשיך את זה מכאן והלאה. ועוד דבר אחד שאני חושבת שכדאי לחשוב עליו, אני לא יודעת, אבל בתור רעיון ולא בתור התנצחות, השאלה האחרת, מעבר שוב לכל הדברים שאת אמרת, היא, כשעירייה מקימה משהו, הסדרי גודל שהיא מקימה, הם צריכים להיות בתחום האפשרי. גם דבר, זאת אומרת, כאילו כשעושים פארק, אז אולי צריך לעשות פארק כזה שנוכל לתחזק אותו. זאת אומרת, מעבר לדברים, גם לא לקפוץ מעבר לכל דבר, ואחר כך לרוץ ולבקש כסף מהאזרחים, או מדווקא שיקרה שאלה שאין להם לא יוכלו ליהנות, ושוב פעם נגיע לרפואה לעשירים ופארקים לעשירים וכן הלאה וכן הלאה, וזה לא יכול לעבור. תודה. כמה שאלות מהקהל, כן, בבקשה. זה הכסף שבא לממן את החינוך שאנחנו לא מקבלים מהממשלה, ואת הרווחה ואת ההבטחה. שמוגנות על ידי מיסוך של עצים, ולא צריך חומות. וזה לא רק קיסריה ואור עקיבא, וזה לא רק מורשה ועמישה בפתח תקווה, אלא גם שכונות פאר שמקימות לפני עצמם בחזית חומות אדירות של 6 ו-8 מטרים, וזה זוועה חיה. אז זו נקודה אחת. ומה לעשות שיש אנשים כל הארץ, אני מזמין אותך ליישוב, לא רק להרצלי הפיתוח, שיעל קצת מכירה אותה, יש יישוב, הוא גם פיתוח, קוראים לו אליכים פיתוח. מי מכם היה שם? גרים שם אנשים פשוטים, מקימים לעצמם חומות, כאילו הם היו בהרצלי הפיתוח. חבר'ה, זה לא רק במגדלי פינקס ומגדלי איקס ווואי וזה, אלא כולנו הפכנו להיות כל אחד חומה בתוך עצמו, וזו זוועה חיה. בואו נתחיל לחשוב על זה, לאן זה מוביל אותנו, כי זה מוביל אותנו לפירוק בכל הכיוונים. עכשיו לעניין הפארקים. זה בקטה לא באת למדבר של רעננה, תאמין לי, רעננה הייתה מושבה חקלאית נחמדה, היו בפארקים, קראו להם פרדסים, מה לעשות? ענף הפרדסים פשט את הרגל, התחילו לעבור אותם ושתנו שיכונים בבתים. הבתים הם יותר פרופיטבל לראש העיר מבחינת הארנונה, מה לעשות? אני כלכלן, אני יודע את זה. אז זה רחוב אחוזה היה שם כשאתה עוד היית בביתר ירושלים.
רגע, זה עוד לפני שהיית בדרום אפריקה. אפילו בית לוינשטיין ענה בחיה כבר. אבל אתה את פארק רעננה, כל הכבוד לחזלי, שמת בפינה של העיר, בסוף רעננה. זה לא הסנטרל פארק לעבור משכונה לשכונה, כמו שאני עובר בירושלים בגן העצמאות, כשאני רוצה לחצוך תקיעה בפקק, אני הולך אותה ברגל, ובתל אביב, גם כן, גן יאיר, אני חוצה אותו כדי לעבור ממקום למקום. זה לא הדוגמה. ויחד עם זאת, אני רוצה להוביל לנקודה האחרונה, והנקודה האחרונה היא, מהפארק, אם לגבות או לא לגבות, אם יש לרשות זכות לגבות דמי כניסה או דמי שהייה או דמי שימוש, לנושא קצת שונה. וזה מה קורה, לפעמים כולנו גם קצת בעלי רכב וחונים באיזשהו מקום. עיריית תל אביב, יש פה חבל שאין פה נציגות שלה, זה העירייה הכי דורסנית במדינה הזאת, היא כבר התחילה לגבות דמי חנייה לילית מהאזרחים ומהתושבים שלה ברחובות שהם רחובות מגוריהם. אנה הגענו? כן, עכשיו השאלה האחרונה. אני לא התכוונתי שלא יהיו פארקים. חברים, חברים, זו בהחלט נקודה מקורית, זה בהחלט נקודת ראות מקורית, של לומר שאולי אחת הבעיות שלנו עם ריבוי הפארקים, אבל זה נושא לדיון אחר, שבוודאי אתה תוכל להציג בו את התזה הזו. עוד שאלה אחת אחרונה, כן בבקשה, עם החולצה הכחולה. כן? תודה רבה. כמו
שמרביצקי אומר, הייתי שמח אם הממשלה הייתה נותנת לי 3 מיליון שקל לשנה, לפתוח את הפארק הזה. אותו דבר רשות הגנים והטבע. שייתכן שאת אותה כפפה שאת הגשת, שבאה ואומרת, בואו הממשלה, תתחילו לתת את הדעת, אולי לתת תקציבים לדברים שהם באמת ציבוריים. אולי על הנושא של יציאה מארץ זה ויכוח אחר, אבל על הנושא של שימוש במשאבים, תודה רבה, תודה רבה. לא, יש לנו מסגרת זמן, תודה. הנקודה הייתה ברורה. אני אאפשר 3 תגובות קצרות לשני ראשי הערים ולנציגת אדם טבע ודין, ואחר כך אנחנו נעבור לדברי הסיכום של השופט שלמה שוהם. בבקשה, מר בילסקי. יעל לפניך, בבקשה יעל. אז שני דברים, לגבי התגובה של דרור עזרא, דרך אגב, הוא בקואליציה שלי, עכשיו תתארו לכם מה זה אופוזיציה. לגבי דרור, אני חושבת שאחת הבעיות של, אני בכלל חושבת שהבעיה שלנו במדינה זה חוסר אמון. זה חוסר אמון צולד מלמטה למעלה ומלמעלה למטה. אנחנו התושבים לא מאמינים בשלטון המקומי, והשלטון המקומי לא מאמין בשלטון המרכזי, ולהפך, מלמעלה למטה. וחלק מחוסר האמון נובע מחוסר ידע, מחוסר מידע. עכשיו, מה שדרור אמר זה לדעתי נובע פשוט מחוסר ידע איך באמת מתחלק התקציב. כל התקציב של עיריית הרצליה שבנוי על המיסים שאתה אמרת ועל עוד הכנסות שיש לנו, ואנחנו 82% מהתקציב שלנו זה הכנסות עצמיות ורק 18% מהממשלה, אפרופו מה שאמרתי קודם, כל התקציב כבר מחולק לכל השירותים שאתה מקבל כתושב הרצליה ועוד 3 תושבים שנמצאים כאן, אבל כמובן כל 93,000 התושבים. זה לא שיש לנו איזושהי פינה כזאת קטנה, בלתי מנוצלת, כן, איזשהו קניפל שאנחנו יכולים עכשיו לקחת ולהעביר אותו. הכל כבר מנוצל. מה שאתה אומר, אם אתה אומר בוא ניתן פחות חינוך, ניתן פחות... דרור, השווי הגדול של אזור התעשייה הרצליה כבר נמצא בתוך התקציב ונמצא בצד של ההכנסות, ומהצד השני ישנם הוצאות בגין כל... הנקודה אבל הייתה אחרת, שההכנסות באות לא כולן רק מתושבי הרצליה ולא כולן מתושבי רעננה, אני חושב שזאת הייתה הנקודה. זה נכון, לא כולם, אם זאת הייתה הנקודה, זאת באמת נקודה אחרת שעליה אני לא מדבר, זה נכון. יש לנו באזור התעשייה שלנו תושבים רבים שמגיעים מבחוץ, נכון? אנחנו נותנים להם גם שירותים. גם ההוצאות שלנו הם לא רק על תושבי הרצליה. כאשר קרוב ל-100,000 איש נכנסים בסוף שבוע לאזור התעשייה שלנו, אנחנו נותנים להם את המים ואת הביוב ואת הניקיון ואת התאורה ואת כל, ואת ההבטחה ואת הכל. כן. כן, רבותיי. אז זו הייתה תשובה אחת. דבר נוסף שרציתי לומר לאדון הזה, מה שהיה לי חסר באמת ביום הזה ובכל הפאנלים זה בדיוק העמדה, מה שמך? דוד לוי. זה בדיוק העמדה של דוד לוי. לוי דוד. דווקא מפני שכולנו מתנגדים לה, אבל אני חושבת שמישהו צריך היה באמת... לבוא ולהציג גם את העמדה הזו שאומרת, רק רגע, מה אתם הולכים ומפתחים כל עץ רענן וכל פיסת קרקע, בואו תתחילו לבנות. אז פה לוי דוד, אני חייבת לומר לך, למרות שאני יודעת שזה מקובל על כולם, זה לא חוכמה לומר, אוי ואבוי לנו, לכולנו, אבל בעיקר לנו, לנבחרי הציבור, אם אנחנו לא נדע לשמור על השטחים הירוקים. הדבר הקל ביותר זה ללכת ולבנות, כי שם אנחנו מקבלים באמת את הכספים. הדבר הקשה ביותר זה ללכת ולחשוב שאנחנו צריכים גם להשאיר משהו לדורות הבאים, ואנחנו לא רוצים שהמדינה הזאת תהיה סלמת בטון ומלט. אבל את התפקיד הזה שלנו, שאני מדברת בשם בילסקי, ואני יודעת שהוא בדיוק כמוני, אנחנו נלחמים בשיניים ובציפורניים לשמור על שטחים פתוחים. אם בעוד 50 שנה לא יהיה מספיק מקומות לגור, שיהרסו אז. אבל מה שהיום יבנו לא יהפכו לשטחים ירוקים. אז בואו לפחות בעניין הזה נהיה מוכנים כולנו לחתום על המנה אחת, שהיום אנחנו צריכים לשמור כמה שיותר על שטחים ירוקים, וזו גם סיבה שאנחנו צריכים לשתף פעולה. כן. לא מספיק, וכמה לא מספיק,
וכמה שיהיה יותר, עוד יהיה פחות כשאתה מסתכל על 50 שנה. וכשאתה מתכנן מדינה ועיר, אתה לא מתכנן אותה לשנה, ואתה לא מתכנן אותה לחמש שנים. אתה רוצה שיהנו ממנה גם הדורות הבאים של עוד 25, 50 שנה ו-100 שנה. וזו הסיבה שהיום צריך לתכנן את הירוק. וזו גם סיבה שאנחנו צריכים לשתף פעולה. מר ביאלסקי, בבקשה. אני הייתי רוצה להכנות את דבריי לגברת דפנה ברק, ואני נותן לך את זכות הבחירה. יש לי חדשות טובות ויש לי חדשות רעות. מה היית רוצה קודם? אני לא זוכרת מה יש כל אמר ששאלו אותו את השאלה הזאת. קודם זה עושה. אז אני אתחיל עם החדשות הטובות. החדשות הטובות שאנחנו מוכנים באופן יוצא מן הכלל להעניק לך מינוי משפחתי באותו מחיר שאת משלמת לרשות הגנים והטבע. אני לא הבאתי את זה כתחינה אישית. לא, לא, לא אישי, אבל לכל החברים, אם יש לך עוד אנשים, אני אשמח מאוד לתת מינוי שנתי בדיוק במחיר של רשות הגנים וכל הרשויות שגובות עבור אוצרות טבע. לא משהו שאנחנו עשינו. עכשיו החדשות הפחות טובות. הייתי רוצה ממך, מבקש, סליחה, אם את יכולה לפנות למינהל מקרקעי ישראל, שיש לך קשר טוב איתם. אני לא בטוחה, לאור מה שכתבתי, אבל לא משנה, כן. את יודעת, אולי בימים שעוד נשארו לך, בואי נגיד ככה. לפי הערכתי, מינהל מקרקעי ישראל הוא הבעלים של למעלה מ-90% מקרקעות המדינה, אם אני צודק. כן. בוא נאמר תיאורטית, מתחשב בזה שהוא לא מצליח להשתלב. וכשאני זוכר שאני הקמתי את פארק רעננה, הקמנו, חבריי ואני הקמנו, חלק מהקרקע הייתה שייכת למינהל. חצי מהשיער הלבן, אני לא יודע, אתם יכולים להתקרב אם אתם רוצים לראות כמה שיער לבן יש לי, מהוויכוחים עם המינהל, שהוא עמד על כך. שהמינהל הוא כמו בעלים פרטיים. אנחנו חייבים לנהוג במינהל, לתת לו את אותם זכויות כמו בעלים פרטיים. אם תוכלי הגברת ברק לעשות טובה לי, לאדם טבע ודין, ולבוא למינהל מקרקעי ישראל ולבקש מהם שכשאנחנו הולכים להקים פארק, שיעמידו לרשותנו חינם בלי כסף, אולי קצת יוסיפו לנו השבחה, על חלק מ-92% מקרקעות המדינה שנמצאות בידי מקרקעי ישראל, ואז נוכל לאפשר כל כך הרבה פארקים, יהיה קל להקים אותם אם אתם תעזרו לנו בכך. תודה רבה. תודה רבה. אני רק אומר שהקשרים שלי, כמו שאמרתי, לא כל כך טובים, אבל מעבר לכך, אני מצטרפת לקריאה שלך מינהל מקרקעי ישראל. מה שאני רק חרדה זה מהפירמידה הפאודלית הווסלית, שכמו שרמזתי קודם, כל אחד בעצם רובץ על כתפיו של מי שתחתיו, כי הוא יודע שמול המנהל או מי שמעליו בעצם אין לו סיכוי. אני מוכנה להצטרף, אבל אני לא חושבת שזה כשלעצמו נותן צידוק לכל מדיניות לא חברתית. עורכת הדין ציפי איסר איציק, תגיד כמה מילים בשם אדם טבע ודין, שהם אחד מגיבורי הדיון הזה. ולהגיד את הדברים, אבל כדאי להעמיד דברים על דיוקם. אמנם אנחנו אדם טבע ודין, אבל אנחנו כן דיברנו עם עיריית רעננה, לא רק דיברנו, אפילו הרבה דיברנו. ישבו המתכננים שלנו עם המתכננים שלכם ועשו תכנון בדיוק איך אנחנו חושבים שהפארק הזה צריך להיראות, כך שגם אתם תבואו על סיפוקכם, אבל לא באתם על סיפוקכם. למעשה, אנחנו חשבנו שיש דרך לעשות את הדברים בצורה אחרת, והסברנו לכם איך, ואפילו דיברנו על באמת על אטרקציות מסוימות שחשבנו שאפשר לגדר אותם ולעשות אותם. זאת אומרת, כן הצענו איזשהו פתרון מעשי, וכן דיברנו ולא דרנו על הסוס כמו שתיארת. אז בוא נדייק, בוא בתור התחלה. אף פעם לא מאוחר, ציפי. דבר שני, לשבת עוד פעם. לא, אנחנו לא, אם אתה חושב שיש טעם לשבת, הרי אנחנו עוד ניפגש בדיון הנוסף, אבל אם אתה חושב שיש טעם לשבת, אנחנו בשמחה נשב. אנחנו הרי לא, אנחנו לא נוותר על שום הזדמנות לדבר ולמצות את הפוטנציאל האפשרי, אם אתה חושב שהוא קיים. אני רק רוצה להגיד משהו. אני בתור יועץ משפטי שלך, שעמית ברכה איננו. להיפגש שמה, זה לא כל כך טוב. למה? כי מעבר לשם אין שום דבר. לכן, כל מה שמצליחים להגיע, לפני שבית המשפט אומר את דברו, ולאחר ששלושה שופטים פסקו לטובת עיריית רעננה, לכן, לפני שהולכים לבקש ערכאה נוספת, שהיא עד כמה שאני יודע היא סופית, אני מציע לך, בואי תבואי אליי, את ואני נתחיל לתכנן, נחליט מה אנחנו סוגרים, מה אנחנו לא סוגרים, איפה מקימים חומות, אולי בכל אופן נצליח משהו. אתה מזמין אותנו? אתה מזמין אותנו אותך, לא אמרתי אותנו, אמרתי אותך. תבואי, נוכל לדבר איתך. אני חושבת שאנחנו נשמח לבוא ולחזור על הטיעונים שלנו יחד עם המתכננים שלנו. אם אתה חושב שיש טעם בכך, בשמחה, הזמנו אותך היום כדי בעצם לדון וללבן את העניין. אנחנו לא חושבים שהכל זה דין. אני חושבת שבהחלט יש מקום להידברות, ואם יש סיכוי שאתם תשנו את דעתכם,
אנחנו בהחלט נשמח לשמוע את זה. אתם תשנו את דעתכם? קשה כשצודקים, קשה מאוד. סליחה? חברים, כן, כן. כן. אנחנו היינו עוד מעניים לפני כמה זמן, לכן... קצת... בכל מקרה, אני כן רוצה לסיים בכל זאת באיזושהי אמירה אופטימית. אני בהחלט חושבת שיש לנו אינטרס משותף, ואני בהחלט חושבת שהשלטון המרכזי הוא בהחלט לא נקי ממחדלים, ולא נקי מאי נסיעה באחריות במקום שהוא צריך לשאת באחריות. אנחנו באדם טבע ודין האחרונים שנגן על השלטון המרכזי, הרי אנחנו נאבקים כנגד מחדלים שלו ביום-יום. אכן יש, יכול להיות שיש אינטרסים משותפים, ואנחנו נשמח לשתף פעולה באינטרסים המשותפים האלה, אבל לא מתקנים רעה חולה אחת ברעה חולה אחרת. כלומר, אם יש מקום לדרוש עוד תקציבים ועוד, או תקציבים שלא קיימים היום, לצרכים של הגנה על הסביבה וצרכים חברתיים, אנחנו בוודאי נשמח לשתף איתכם פעולה. אני לא חושבת, אבל שהדרך שלכם לבקש את התקציבים האלה היא באמצעות שלילת זכויות יסוד. לכן אני כן חושבת שיש מקום לאופטימיות במובן הזה, שאם אתם תרצו ללכת בדרך של להיאבק ברעה הקיימת ולנסות להשיג תקציבים, אנחנו נשמח לעזור, ובלבד שאתם תגנו על האינטרס החברתי והסביבתי שעליו אנחנו מדברים כאן יום שלם. תודה רבה. תודה רבה. כאשר אנחנו מסכמים את הפאנל הזה, ואני מיד אתן את רשות הדיבור לנציב הדורות הבאים, אני הייתי רוצה שאנחנו ננסה לחזור מהמקרה הבאמת המסעיר והקשה של פארק רעננה לתמונה הכללית. למה אתה אומר מסעיר? אתה כבר שם את הדברים בפני הזה. מסעיר וקשה, זה נשמע נורא. לא, לא. הוא שיקף את הדיון. הוא אולי... בסדר, אני מוכן לתקן את עצמי, המקרה הלא מסעיר והקל של פארק רעננה. בכל מקרה, כאשר אנחנו מנתחים את מה שהיה פה בפאנל הזה, שהיה לטעמי מרתק, אני חושב שאם כל רצונה של ציפי לסיים בטון אופטימי, יש משהו מאוד מדאיג ממה שאנחנו שומעים פה, כי אתם באמת הבאתם דברים מאוד אמיתיים. אתם הרי לא באתם עם איזושהי תזה שרירותית. הצגתם בעייתיות אמיתית, ו... תיארתם לנו איזשהו מנגנון שבמהירות רבה, אני מקווה, אני באופן אישי מקווה שהדיון הנוסף ישנה את רוע הגזירה, אבל זו באמת שאלה אישית. אבל אם הדרך הזאת ייפתח, אנחנו במהירות רבה נגיע למצב שפארקים וחופים ומקומות ציבוריים אחרים יתחילו להיסגר בכל מיני עילות ומכל מיני הצדקות, ובוודאי מתוך הצדקות כלכליות. ואז השאלה הגדולה היא לאן אנחנו הולכים. לאן אנחנו הולכים? ואת השאלה הזו אני רוצה להציב למי שעוסק הרבה בחשיבה עתידית, השופט שלמה שוהם, שהוא נציב הדורות הבאים בכנסת. השאלה היא בעצם כפולה. לאן אנחנו הולכים היום? ומה אנחנו יכולים לעשות בכדי ללכת אולי למקום קצת יותר טוב? אני מודה שאני נמצא בפיתוי גדול. מצד אחד, אני מריח ריח של גישור, ואני רואה בהחלט, ויסלחו לי שאני מוריץ את הדרמה, בעניין הקטן הזה, ביטוי שבעיניי הוא חשוב מאוד ואפשרי מאוד, איך אפשר לפתור גם סכסוך סביבתי, או לטפל בעקרונות בדרך שבעיניי היא נכונה, ו... אולי לקראת הסוף, אם באמת אנשים עוד יהיה להם כוח לשמוע, אני אומר גם דברים פה, ואולי ראוי שאת הדברים האלה אני אומר לכם, לא בפורום כזה. אבל נדמה לי שהדבר הזה הוא אפשרי, הוא בר פתרון, וודאי שאדם טבע ודין וארגוני הסביבה לא יכולים להרשות לעצמם שפסק דין כזה ימשיך ויעמוד. ושאלה גדולה, איך פותרים את הבעיה הזאת, אבל אני מוכן יהיה לטפל בעניין הזה אחר כך, אבל לפני כן אני אגש לדברים שאני רוצה לומר ואתאפק. עיקרי הדברים ממה ששמענו שנוגעים לנציבות הדורות הבאים, ואני חושב שאסור לנו להתעלם מהם, כי הם נוגעים גם בבסיס של כל החלק ששמענו אחר כך, עוסקים בדבריה של פרופסור דפנה ברק ארז בכל הנושא הזה של פיתוח בר קיימה. אני רק אומר מספר נתונים שאולי לא ידועים לכם. אנחנו סברנו תמיד שעקרונות הפיתוח בר קיימא צריכים להיות עקרונות תכנון. אחד הדברים הקשים שיש לנו כנגד מנהל מקרקעי ישראל הוא העובדה שהמנהל,
כגוף מתכנן או כגוף מחזיק, איננו מחזיק בנאמנות, אלא מחזיק מתוך אינטרסים אישיים, סליחה, אינטרסים ארגוניים שלו, שהוא איננו רואה את הציבור, איננו רואה את עצמו כנאמן לציבור, אלא רואה את עצמו שוב כגוף כלכלי. ואם תשימו לב, כל השיחה פה הייתה בשאלה של העקרונות הכלכליים מול העקרונות הציבוריים. ואתם נכנסתם לשיחה הזאת מתוך מצוקה של רשויות, ותכף נדבר גם על זה. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הייתה הצעת חוק יסוד פיתוח בר קיימא שנציבות הדורות הבאים הציעה. אנחנו הצענו שזה יהיה חלק מן החוקה. הצעת החוק הזאת, כמובן בסיבוב הראשון בעקבות הדתיים, המילה יסוד נפלה ממנה, כי צדיק יסוד עולם, יש רק צדיקים וחוקים אין יסוד, ואמר אריה דרי בזמנו שגם אם עשרת הדיברות יוצאו כחוק יסוד, הוא לא יהיה מוכן שזה יקרה יסוד. מכל מקום, אני שמח לבשר לכם שבדיון האחרון של ועדת חוקה בנושא החוקה, הנושא הזה חזר. וכרגע, לפחות בפורום שהיה שם, והדבר הזה בהחלט יקבל עוד ביטוי, אני מקווה, יש הצעה לכלול את הנושא של פיתוח בר קיימא כחלק מן החוקה העתידית של ישראל, כאשר צריך לומר שיש החלטת ממשלה לפיתוח בר קיימא, והדברים האלה הולכים לכל האורך. מה זה אומר? ואני אעשה שוב כהרצאה פחות משפטית, גם משום שאני מגיב, ואנחנו נעשה את זה קצר. איך נראה התכנון בר קיימא? מה זה אומר לגבי ההתנהלות שלנו? ואיך אנחנו דואגים שהקרקעות באמת יישמרו לדורות הבאים, כמו שאמרת יעל, שהדבר הזה הוא בהחלט נכון? אני אספר לכם סיפור אחד, פשוט בשביל להעיר אתכם עוד ככה לקראת סוף הצהריים. והסיפור הזה נוגע לחוק החופים, שגם חופים ביום טוב הם שטח פתוח, אתם יודעים, אם אין צונמי ואין מרינות, אז זה נשאר שטח פתוח. וכאשר חופים הם שטח פתוח, אנחנו הצענו הצעה מאוד מוזרה, ממש מוזרה. אנחנו הצענו לכלול בחוק החופים סעיף שיאמר שהחופים הם קניין הציבור. שומו שמיים, החופים הם קניין הציבור. ומכיוון שזכות הקניין היא זכות חוקתית מוגנת, אנחנו הצענו שהזכות החוקתית המוגנת הזאת תיתן גם לציבור אלמנט של זכות חוקתית מוגנת. שוב, אני לא אכנס פה לכל הדברים שהתייחסנו בנושא הזה. אני רק אקרא לכם, ברשותכם, קצת... מה קורה, דני? אקרא לכם, אתה יודע את עמדתי הרי, אתה שמעת אותה, ראית אותה גם בעיתונות. אני אקרא לכם רק, ברשותכם, ככה, מפסק דין הורוביץ, יש שני דברים, ויש כמובן פסקי דין נוספים, אבל אני רק אומר במשפט אחד, מה שאמר בית המשפט העליון שם. פגיעה בקניין לצורכי ציבור הולמת בדרך כלל את ערכי המדינה, והיא לתכלית ראויה. זאת אומרת, אם אתה פוגע בקניין, הוא קניין פרטי לצורכי ציבור, זה הולם את ערכי המדינה, וזה לתכלית ראויה. וכאשר תפיסת קניין המקרקעין כמשאב לאומי מוגבל, השייך לציבור כולו, מחייבת מתן כוח למדינה לפגוע בקניין הפרטי כדי לקיים את אינטרס הציבור, בכך מתבטאת האחריות החברתית המיוחדת של הקניין הפרטי. מילים כדורבנות, ובמילים אנחנו יודעים שאין לנו קושי. זאת אומרת שבעצם בתפיסה היום, לפני שאמרו לנו שהזכות לסביבה היא זכות מוחלשת, ולפני שאמרו לנו דברים אחרים ולא ניכנס אליהם עכשיו מקוצר זמן, בעצם התפיסה הבסיסית, דרך אגב עוד הרבה לפני שחקיקת זכות הקניין בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, הייתה, היא שיש לזכות הקניין שלי ושלך, ושימו לב שכל הדיון פה היום היה בשלי ובשלך, ובאיך מפרידים את השלי מהשלך, אפרופו החמות ועל זה תכף נדבר, מסתבר שכל השיחה, אומרת, כן, יש לך זכות קניין. כן, זה שייך לעיריית רעננה, שייך לעיריית הרצליה. אבל מה זה אומר שזה שייך לעיריית רעננה והרצליה? זה אומר שיש לכם אחריות להחזיק בנכס מסוים כנאמנים של הציבור כולו. ואני לא אחסוך, אני אעבור עכשיו, משום שאני מבין שזמן רב אין לי. אז אני רק, אני אעבור עם ככה לנושא שדיברנו בו עכשיו, כי הוא היה חם ואני חושב שהוא חשוב. מה אומרת האחריות הזאת? אז נכון, בישראל, ואמרה את זה דפנה בצדק, יש חולשה, יש וקום. וכיוון שכשיש וקום, אין וקום, אז כשהשלטון המרכזי בוקום, האין וקום זה שהרשויות המקומיות נכנסו תחתיו. ואנחנו במדינה היום שיש בה שלטון מקומי, וכמעט אין בה שלטון מרכזי, בהרבה מאוד שטחי חיים. ואנחנו מכירים את זה. והדבר הזה קיים, והוא כואב, והוא קשה. אבל שימו לב, זאת סכנה מאוד גדולה, מעבר לסכנות אחרות, של הפרדה עצומה. יושב פה מרקי על המועצות האזוריות, ואנחנו ישבנו גם באולם הזה לפני שבועיים, וישבנו ביום חמישי האחרון, על נושאים דומים. משום שאם הרצליה זה לא כמו רעננה, או הרצליה זה לא כמו טייבה, אז יש שאלה, אז מה זה כן? ואז השאלה היא, אם אני יוצר גילדות, שכל גילדה רוצה לשמור על שאלה,
אני בעצם בהגדרה לוקח משהו שאני נאמן הציבור אליו, ולא רק נאמן העיר שלי, ועושה בו שימוש לא ראוי. אז נכון שאתה ראש עיריית רעננה ואת ראש עיריית הרצליה, זה נכון. אבל למה זה נכון שלכם יש שליטה על השטחים האלה? לא משום שככה היה צריך להיות. למה זה נכון שאתם צריכים להקים את הפארק? לא משום שככה היה צריך להיות, אלא משום שהמדינה הייתה צריכה להתנהל באופן בר קיימא, והייתה צריכה לומר מראש, אני עושה תכנון כזה או אחר, או אני שומרת דברים כאלה ואחרים, והדברים הללו יהיו שימושיים לכלל הציבור כולו, ולקחת אחריות גם כלכלית על זה, אני לא אומר שלא. ונכון שזה קורה כתוצאה מחולשה של שלטון. זה איננו קורה משום שכך זה היה צריך להיות. זה איננו קורה משום שאתה לא צריך לסבסד אף אדם אחר חוץ מתושבי העיר שלך, זה נכון. אבל עדיין חלק מהבעיה היא שאתה מחזיק שטחים כנאמן של ציבור, והשטחים הללו הם למעשה לא שלך. הם שייכים למרחב מסוים. כי אם אנחנו נתחיל להקים חומות בין עיר לעיר, אנחנו עשינו דברים שהם נוראים. אז מה כן? טוב, אני אדלג על כמה דברים ורק אומר עוד משהו לחידוד הבעיה. ראינו בטלוויזיה השבוע על נושא של רשות הטבע והגנים. ודובר פה הרבה על החופש שלנו לנוע. רשות הטבע והגנים ומנכ"ל הרשות עכשיו בדבר שהוא לא פשוט. רשות הטבע והגנים היא גוף שנחשב גוף ירוק, ובחדר הזה יש אהדה רבה אליו, והוא עושה עבודה מצוינת, אבל מנכ"ל הרשות אומר שבקצב של 8 אתרים נדמה לי לשנה, כך בערך הקצב אם ראיתי טוב, הולכים יותר ויותר אתרים, שם אתרי טבע, שהסתובבנו בהם חופשיים, לסגור אותם ולגבות עבורם תשלום. ולמה? אני יכול לומר לך שכשהתמניתי לנציב הדורות הבאים, הגיע אליי יושב ראש הרשות, ואמרתי, שמע, אנחנו בגירעון של 82 מיליון שקל, ומה נעשה? המה נעשה הזה הוא מאוד בעייתי, כי אנחנו הולכים לחיות בארץ שערכי הטבע שלה יהיו מגודרים, אפרופו גם החומות, ואפרופו גם הנושא הכלכלי, וגם כמובן האפליה, משום שמחר את עם אותם 200 שקל, או אני לא יודע כמה שזה עולה לשנה, דרך אגב, זה צריך לטייל כל שבת בשביל העניין הזה, זה די רציני. אני לא יודע מה זה טייל כאשר. לא, כי אם לא, את יודעת, אני גם יש לי כזה דבר, אבל אני מטייל בערך 5 פעמים, לא, אולי קצת יותר, 5 גנים לאומיים בשנה, זה הרבה יותר יקר, אבל זה כבר שיחה אחרת. מה קורה בעצם? קורה שאנחנו לא נוכל לנוע בארץ הזאת באופן חופשי, התחושת החופש שלנו. כשאנחנו דיברנו על חוק החופים, דיברנו על תחושת החופש. דיברנו חופים כעניין ציבור, משום שהארץ הזאת, שהיא סיר לחץ כל כך גדול, צריך איזה מקום שיש בו אוויר ורואים בו את האופק בשביל לנשום בכלל. והדבר הזה הולך ונפגע. והוא הולך ונפגע, ובעיניי הוא אסון נורא, משום שהוא יוצר יותר ויותר פער חברתי. אם דיברנו על תכנון חברתי, זה בדיוק הפוך מתכנון סביבתי ומתכנון חברתי. ויש בעיה, ויש בעיה כלכלית, ויש בעיה של כסף, וגופים רוצים להתקיים, וזכותם וחובתם להתקיים. אז כמה מילים על לנושא של פיתוח בר קיימא, ומיד אחר כך אני אגיע לסיכום של הנושא הזה. הגדרת פיתוח בר קיימא, בהגדרה הצרה שלה אומרת, שאנחנו לא מנצלים את משאבי הטבע, באופן שאין הטבע יכול אחר כך להחזיר לעצמו, או לשקם אותם. זה הולך לנושאים המרכזיים של חברה, כלכלה וסביבה, ופה אנחנו עוסקים למעשה בשלושתם גם יחד. שמתם לב שלאורכל אורך הדיון הדבר הזה עובר כחוט השני. הפיתוח, שהוא פיתוח בר קיימא, אומר שאנחנו עושים מה שנקרא בחשיבת עתיד בקאסטינג. אנחנו מסתכלים קדימה, אנחנו אומרים איפה אנחנו רוצים להיות בעוד 50 שנה או בעוד 100 שנה. איזה אחריות יש לנו כלפי הדורות הבאים? האם כשאנחנו לוקחים את הקרקע, אנחנו אומרים תמיד שאנחנו לא רק יורשים אותה מהורינו, אלא מחזיקים אותה כפיקדון עבור ילדינו, אז לאן אנחנו הולכים? מה אנחנו רוצים לראות? נושא קריטי, וזה אני אומר לכם גם העניין של שמירת ירוק, שאנחנו מתבלבלים בו, ופארק איילון הוא דוגמה טובה לזה, ועוד נושאים אחרים שדיברתם פה היום, ולפי דעתי היה טעות, הוא הראייה של שטח פתוח כמשהו שצריך לשמור עליו. זה נשמע הפוך על הפוך. מה זאת אומרת? למשל, יש לנו עכשיו תכנון נופי. למשל, בתמ"א 35 יש שטח מיועד לשימור נופי, סליחה, שימור נופי. זה הולך הפוך. זה הולך ששטח פתוח הוא פתוח. קיבלנו את העולם הזה, באנו אליו כאורחים, אנחנו כנראה נשאיר אותו לבאים אחרינו, אנחנו לא נשאר פה לנצח, ולכן לא צריך, גם עמית נדלי דיבר על כינון שטחים פתוחים. זה הפוך. שטח פתוח יכול להישאר פתוח, ולא צריך לעשות בו כלום. כל התפיסה המצ'ואיסט הזאת של כיבוש השממה, ושדובר עליה פה היום רבות, קקל וכו' וכו', היא תפיסה לא נכונה.
אנחנו באים לפה כאורחים. אם אתה לא תקבע אורחים מסוימים שמתוקים בטאבה, אז יבואו לך בטבעות ויפו. אז על טבעות נדבר תכף. אז בואו נדבר איך אני... אבל אתה יכול בקלות לשנות שטח חקים בטאבה למגורים. אנחנו לא מכירים מהיום. תאמיני לי שאני אסביר לך איך שומרים על זה גם. אבל קודם כל צריך להבין, התפיסה הפשוטה, פארק איילון אמרו לי היום, גם אולמרט בדיון בסוף השבוע, אומר, איך אתם תחזיקו את זה, אין לכם כסף, צריך לבנות בשביל להחזיק וכו' וכו' וכו'. בדיוק הטענה היפה הזאת, כי זה כאילו המניע, אבל בואו נעזוב את זה רגע. ואז העניין הוא פשוט, גם אם פארק איילון יישאר בור, חס וחלילה וחס 50 שנה, וחס וחלילה וחס לא נוכל להקים פארק בחולו, אלא רק בחלק ממנו. אז נשאיר לילדים שלנו גם לעשות כמה שגיאות. לא נעשה את כל השגיאות בעצמנו? מה יקרה אז? ואותו דבר שטחים פתוחים, שאומר זביק, לקחנו כלום ועשינו פארק. לא, לקחתם אדמה ועשיתם פארק. עכשיו, מה זה אומר לקחתם אדמה? זה אומר שאם לא היה פארק, היה יותר גרוע, זה נכון. אולי היה פחות יפה, אולי היה פחות, אולי לא הייתה גונדולה, יכול להיות, היו דברים אחרים. אבל, בסופו של דבר, או אולי, עכשיו, זה נכון שהיום גם האדמה החקלאית, סליחה לגע, וזה נכון שאנחנו מצויים, זה צריך לומר שוב, אני הרי לא נפלתי אתמול לארץ הזאת. זה נכון שאנחנו עומדים כל הזמן באיום מתמיד מפני הנדלניסטים. קודם כל צריך לומר את זה. וזה נכון שגם ראשי הרשויות לצערי היום יותר ויותר מופעלים כתוצאה מצורך לאזן את התקציב. וזה נכון שהיום היה צריך לתקן, ודרך אגב עכשיו היועץ המשפטי לממשלה מטפל בזה, ואני מקווה, אנחנו הגשנו עוד הצעת חוק מזמן בעניין הזה, שראשי רשויות לא יהיו יושבי ראש הוועדות המקומיות. משום שראש רשות בהגדרה, ואני חייב לא לדבר כרגע עליכם, כי נדמה לי שאתם מבינים את העניין הזה אולי יותר מאחרים, אבל בהגדרה רוצה לאזן את התקציב, ורוצה ארנונה, ורוצה אזורי מסחר ותעשייה, ורוצה ורוצה, ורק לפני שבועיים ישבנו פה ונלחמנו קשה מאוד, הייתה פה... אוי ואבוי, ראש רשות לא יהיה יושב ראש ועדה מקומית. אוקיי. אתה איבדת את הנציגות של הציבור, כראש עיר הוא מייצג את הציבור, הוא עומד לבחירת הציבור, הוא צריך לתת דין וחשבון לציבור, והוא אחרי 5 שנים נותן את הדין וחשבון. זה נכון, ויחד עם זה... אם יש שם מישהו שלא צריך לתת דין וחשבון לציבור, מהר מאוד יקנו אותו הנדלניסטים. אוקיי. זה קץ הדמוקרטיה. אז השאלה היא כמובן, מי יושב שם? ועדיין, שנינו יודעים, ותהי מספיק ישרה עם זה, שנינו יודעים שהאינטרסים של יושבי ראש הרשויות, של ראשי הרשויות, בתוך הוועדות, שנינו יודעים, הם לא תמיד נקיים וחפים מכל מיני שיקולים כלכליים. להפך, חלק מה ש... אוקיי. אוקיי, אבל אני רוצה לסיים, אני רואה דוב שם כבר. אתם העליתם, אני חושב, זרקתם כפפה מעניינת, אני חושב שאריה פה, שמייצג את בית הספר ללימודי סביבה, יחשוב על יום עיון נוסף בנושא. כן, כן, לכן אני הגעתי. אנחנו נמשיך בקו שלנו. אז זה דבר אחד. כן. אבל אתה לא חושב שלא צריך לקבוע שטחים שהם ירוקים בתאמה. אני אומר. ודאי שכן, ותמ"א 35 היום, שכולם מברכים עליה, עדיין לפי דעתי לא עשתה את זה מספיק. אל תפתח אותו, אבל תקבע אותו כירוק. ודאי. בסדר, אז אין ויכוח. זה בדיוק מה שאני אומר. אבל אז, אם יקבעו את זה כשטח ירוק, את לא תהיו מוכרחה מחר או בוקר לעשות פארקר, יכול לקחת כמו שזאביק, לקח לו כמה שנים טובות להקים, זה יהיה פחות חמור. אבל אני ברשותכם, אני רוצה... השטחים העירוניים צבועים בירוק, זה השקר הגדול. נכון. לצבוע אפשר כל דבר. נכון, דרך אגב, ואנחנו בנושא הזה גם נטפל כנציבות הדורות הבאים, וזה שיחה אחרת. אני אבל אסיים ברשותכם. אני אסיים משום שנדמה לי שהפתרון הנכון, ואני אתן לך רק דוגמה אחת, אדוני ראש עיריית רעננה, ידידי וחברי. אמרת, מה, אז נגבה על האטרקציה? זה מעין בלוף כזה, נגבה כסף רק על האטרקציה. אפשרות אחת. אני לא חושב שזה בלוף. אם אתה לוקח אטרקציה ועושה אותה בשטח של דונם או שני דונם, וכל הקרקע פתוחה לכולם, ואתה משקיע באטרקציה באמת, אני לא בטוח שזה בלוף. זה רק כרמז אחד. ואם אתה לוקח מישהו שעכשיו מוכר דירה שם, אתה יודע, עם נוף לפארק, והערך שלה הוא הרבה יותר גבוה, אותו אדם עם נוף לפארק, ואפילו השורה השנייה שלו והשלישית, כמו שעשינו בחוק החופים וטענו את זה, הוא יכול לשלם יותר כסף. אם אתה שואל אותי, אותו אחד שיש לו את הנוף לפארק, צריך לשלם את הפארק הזה. גם בשביל תושב יפו, או תושב טייבה, או מי שמגיע למקום הזה. ואם תרצה, יש לי, אני אומר עוד פעם, אני לא עושה את זה באופן פורום, אבל נדמה לי שאפשר לפתור את העניין הזה. אני לא יודע מה נעשה עם הפסיקה של בגץ, זה אני אומר עכשיו לציפי, כי זה כבר פסיקה שקיימת. אני יודע, השאלה אם אתם תוכלו לחיות עם הפסיקה הזאת. לא, השאלה אם תוכלו לחיות עם הפסיקה הזאת, תוכלו לוותר על הדיון הנוסף. כי המחיר שהוא ישלם לעורכי הדין בדיון הנוסף, והזמן וכולי יכול להיות חלק מהסכום שאפשר יהיה לחסוך מתושבי טייבה. תודה רבה לכם.
תודה רבה לכולכם. אנחנו יוצאים להפסקה של 5 דקות בלבד לקראת הפאנל הבא ש...